אנחנו נתחיל בדברי ברכה. יום העיון שלנו עוסק בנושא של בחירות לכנסת ישראל בסימן העצמת נשים חרדיות. אנחנו כלשכת עורכי הדין, הפורום למעמד האישה בראשותה של עורכת הדין ורד פרי, והצוות שתומכת ראש הלשכה בנושא של שוויון מגדרי, החלטנו לקחת על עצמנו את הקול הקורא של נשים חרדיות מכל הקצוות הקשת הפוליטית החרדית, לנסות לעזור להן להגשים את רצונן להיבחר במסגרות המתאימות, ואנחנו נתחיל בדברי ברכה. אני מזמינה את חברת הכנסת גילה גמליאל. גילה גמליאל כיום היא סגנית יושבת ראש הכנסת, בעבר כיהנה כסגנית שר החקלאות וסגנית סטודנטים, צעירים ונשים במשרד ראש הממשלה. כמו כן היא הייתה יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת, וכמובן מלווה אותנו את הפעילות של לשכת עורכי הדין ושל ארגוני נשים. העצמה, היא מגיעה לכל כנס, תמיד רואים אותה, היא תמיד מעודדת נשים אחרות להיכנס ולהתמודד בעצמן במסגרות פוליטיות, ואנחנו נתכבד לשמוע את דברי ברכה. שלום לכן, אני שמחה להיות כאן, אנחנו ערב בחירות, ואני ממש מברכת את לשכת עורכי הדין על הנושא הנבחר, שהוא נושא כל כך חשוב, ונושא שבו כולנו צריכות לסייע, על מנת שגם נגיע ליום, שגם בשורות מפלגתי נראה חברת כנסת חרדית בשורות תנועת הליכוד. אז זה היעד, אני תמיד אומרת, כשרוצים להגיע, אנחנו צריכות גם לשוף ולהוביל את זה כחזון, שניתן בהחלט שהוא גם יהיה ישים. אז אנחנו רואות בהחלט נשים דתיות שמשתלבות, עכשיו זה גם הדלת צריכה להיפתח בעבור נשים חרדיות. אין לי ספק שזה ישים, אני בטוחה לחלוטין שזה אפשרי. אני אומרת יותר מזה, שבעניין הזה עם עבודה נכונה, זה יקרה, וזה יקרה גם יותר מהר ממה שאנחנו חושבות. נשים היום חרדיות הן תמיד, מאז ומעולם, נשים עובדות, משלבות קריירה והורות. הייתי אומרת אפילו הן מודל מוצלח מאוד לכיצד ניתן לשלב הורות וקריירה. ובנוסף אנחנו עדות לכך שבשנים האחרונות יותר ויותר נשים חרדיות נכנסות גם לתחום העסקי, גם לתחום האקדמיה, ושם הן פורצות דרך בהצלחה מרובה. ועל כן התחום של הפוליטיקה שעדיין נתפס קצת מעין מהווה בעייתיות מסוימת, מעין עדיין תקרת זכוכית בעבורן, צריך לדעת לבוא ולהראות הכיצד דווקא שם יש את החשיבות שהן כן תשתלבנה בתוך המערכת שקובעת את סדרי העדיפויות, שמקבלת את ההחלטות המכריעות לגבי תקציב המדינה, ולאן כל המשאבים יתועלו ויעברו. ושם זה מאוד חשוב, אנחנו רואות כבר את הניצנים, אנחנו רואות נשים רבות שהן מנסות להשתלב במערכות המוניציפליות, זה התחיל בשלב ראשון, וגם במערכה הארצית אנחנו רואים ורואות קצת ניצנים של פעילות ציבורית מצד אחד, עדיין לא בחזית, אני מאמינה שזה יהיה בעתיד. אז אני התבקשתי לברך, אני רוצה לברך גם את יושב ראש לשכת עורכי הדין, את דורון, על היוזמה, ואת גיל, המנכ״ל היקר, ואת כל הצוות הנפלא, את איפה רוני היקרה? רוני, את עושה עבודת קודש בנושא נשים, מייצגת אותנו בכבוד גדול בתחום של העצמת נשים, וגם חברתי כאן, באתי לומר לך עורך הדין, חברת הכנסת אליזה לוי, יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה ושוויון מגדרי. שמינו. אני הייתי כבר מורידה את הקידום מעמד האישה, משאירה את השוויון המגדרי, כי אני חושבת שזה מה שאנחנו צריכות להציב בחזית, כן. אני חושבת שזה בעצם היעד של כולנו בסופו של יום, לראות אל מול עינינו את זה שמבחינתי הפן הפמיניסטי זה לדאוג לשוויון הזדמנויות בין נשים לגברים. אני גם כיהנתי בתפקיד יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, הייתה לי זכות גדולה. מאז אני תמיד דואגת להיות חברה בוועדה. אמנם אני יותר פעילה בוועדת הכספים כמרכזת הקואליציה, אבל מתי שצריך או מתי שאליזה מבקשת, אז אני דואגת גם לפקוד את הוועדה ולקדם את הנושאים בשיתוף פעולה. בקדנציה הנוכחית דאגנו להקים שדולה של חברות כנסת,
כלומר כל חברות הכנסת ביחד משתפות פעולה לקידומן של נשים, זה דבר מאוד מאוד מבורך, קידמנו הרבה מאוד חוקים, אחד מהחוקים שלצערי התחלנו, אבל הוא לא התקדם מפאת הקדמת הבחירות, זה מינוי אישה לבית הדין הרבני בתור מנכלית, אני מאמינה שנצליח להעביר את החוק הזה בקדנציה הבאה, אבל עדיין כן, נכון? זה הדבר שנכון, יש לנו מנכלית במשרד המשפטים, שזה... אז זה מה שיצא טוב, כי כמעט היה מחטף הפוך, שכמעט מינו לנו עוד פעם גבר לפרק זמן ארוך. אז זה הדבר המבורך שיצא מתהליך הבחירות, לא נעים לומר, אבל אכן כן, אבל צריך לקבע את זה, לקבע את זה בחקיקה, לפתוח את הדלת גם שם. אני חושבת שגם בכל הנושא הרבני אפשר לשלב בין ההלכה לבין השילוב של נשים, הדברים האלה הם אינם סותרים, הם באים בד בבד, ועל כן אני רואה את זה בחשיבות עליונה. נמצאת כאן גם עורך הדין ורד פרי, שהיא עושה עבודת קודש בתחום, ואני רואה כאן גם נציגות רבות של רקטמן ועוד ארגונים נוספים, שאנחנו משתפות פעולה על מנת לקדם את הנושא של העצמת נשים. איתכם קידמנו את הנושא של העלאת גיל הנישואים לגיל 18, גם שם זה היה תהליך אומנם ארוך, אבל הצלחנו להעביר אותו בסופו של יום, שזה בהחלט מבורך. השילוב של נשים, שיתופי פעולה, ליצור את ה, גם מבחינתנו, את הנטוורקינג שלנו כנשים, על מנת שנקדם אחת את השנייה, נסייע אחת לשנייה, בכל התחומים, בכל הרבדים, אני מאמינה שזה באמת ישים, אפשרי, ובסופו של יום, אם אנחנו מוכחות את זה בכנסת, למרות המחלוקות האחרות, אז בהחלט אני מאמינה שללשכת עורכי הדין יש תפקיד מאוד מרכזי, מהניסיון של כל עורכות הדין, לבוא ולקדם את הנושאים שנתקלים בהם ביום יום, בפעילות השוטפת, יש את הניסיון שנלקח וממנו מסיקים את המסקנות. אני את רוב החוקים שלי מקדמת על בסיס זה, אם זה חופשת לידה לסטודנטיות, שקידמתי את זה כתוצאה מזה שהייתי בחודש תשיעי עם ביתי בתואר השני הנוסף שלמדתי, ונתקלתי פשוט באטימות מצד המוסדות בקידומן של נשים בשילוב של הקריירה וההורות, שזה חלק מהדברים המאוד מרכזיים בקו שאני מובילה אותו. אז אני חושבת שלכם ולכן יש תפקיד מרכזי מכריע בתחום. אז נכון שכאן היום אנחנו מברכות על עצם היוזמה של שילובן של נשים חרדיות, לטעמי בכל תחום ובטח ובטח בכנסת ובכלל בתוך המערכת הפוליטית. אבל חשוב לזכור שגם את כל הניסיון שלכן כדאי מאוד שתעבירו אותו לצד ה... של המחוקקים והמחוקקות על מנת לקדם את החוקים, אבל לא פחות חשוב, כדאי שתסתכל למסביבכן ותראו מי מכן מתמודדת ובאה להיות חלק מזה. כי עדיין 27 נשים מתוך 120 זה מספר זעום, זה ייצוג חסר, ייצוג שפוגע בנו בכל חתכי קבלת ההחלטות במדינת ישראל. ועל כן יש לכם תפקיד חשוב מלבד להעביר לנו חוקים, לבוא ולהיות חלק מזה, ולבוא להיות חלק מזה זה להתמודד, ומי שלא מתמודדת, להסתכל מסביבה, לראות מי כן יכולה להתמודד, לשכנע אותה, לתמוך בה, ולהוביל את זה שכנסת ישראל גם שם יהיה את השוויון המיוחל. אז אני רוצה להודות לכן, אנחנו פשוט בערב בחירות, אז אני לא אוכל להישאר מעבר לזה, כי אני צריכה עוד לנסוע עכשיו לטבריה הרחוקה, אז תודה לכן, ושיהיה לכן ערב מהנה, ובהצלחה עם המסקנות בסופו של יום. תקף ייכנסו לכאן אורחות מאוד מכובדות שהתעכבו קצת בדרך, ואלו קבוצה של נשים חרדיות שאכן החליטו שהן רוצות להתמודד בעצמן במפלגות ש"ס, אגודת ישראל, דגל התורה, ובמפלגתו החדשה של אלי ישי, ואנחנו, אני אפילו לא מכירה אותם בפנים, אבל דיברנו כל כך הרבה השבוע, אז אני עוד מעט אזמין אותם. אני מבקשת להזמין לבמה, לדברי ברכה, אישה שאני אישית מעריצה ורואה בה מנטורית, חברת הכנסת עליזה לוי,
מקמה את הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי בכנסת, בחזית העשייה וכבמה מרכזית, בחקיקה, במניעת הדרת נשים, בשילוב נשים בוועדות ציבוריות, בעלאת נושאים לסדר היום ובהטמעת החשיבה המגדרית, גם במערכות שבדרך כלל לא מקשיבים בהן, כמו המערכת הכלכלית והבריאותית. חברת הכנסת לוי חוקקה 8 חוקים בכנסת ה-19, פעלה למיגור פערי השכר בין גברים ונשים, פעלה למיגור האלימות והטרדות מיניות בחקיקה, במניעה, בהגברת מודעות ציבורית, קידמה ייצוג הולם של נשים ברשויות המקומיות, במוסדות דת, בדירקטוריונים ועוד. דאגה לחברות של חללי צה"ל, שכאחות שכולה נושא מאוד מאוד היה חשוב לי, לזכויות העובדים השעתיים, לקידום נשים בספורט עממי ומקצועי, ופעלה לביטול חסמים וכשלים העומדים בפני בניית עוד מאות מעונות יום שמאפשרים לנו לצאת ולעבוד כנשים ואימהות. בנוסף פעלה רבות בנושאי דת ומדינה, העביר החוק שלפיו לראשונה ישולבו 4 נשים בוועדות למינוי דיינים. חוק ברית הזוגיות, רפורמה בכשרות, גיורי נשים, נשות הכותל, ביטול מרוץ הסמכויות, שילוב נשים במוסדות דת וכדומה. אליזה לוי מקדמת שיח בנושא זהות, תרבות יהודית ועוסקת בהנגשת יהדות מקרבת ומאחדת, יהדות של כולנו. אני מתכבדת להזמין את אליזה לשאת דברי ברכה. אחר צהריים טובים, מאוד מאוד שמחה להיות כאן. האמת שאני כמעט מרגישה כמו בישיבת ועדה, כי כמעט כולן היו או נמצאות או חלק מתוך העשייה באמת משותפת שלנו. המילת מפתח היא עשייה משותפת, יחד. גם מחוקק, גם כמובן כאן חברות לשכת עורכי הדין, גם נציגות ארגונים ועוד ועוד. אז קודם כל תודה. תודה לפורום הנכבד הזה כאן של לשכת עורכי הדין שבחרתן לקיים את יום העיון בנושא שהוא חלוץ ופורץ דרך, הרגשנו אותו גם בוועדה לקידום מעמד האישה. כן, שיניתי את השם של הוועדה. השם הזה הוא שם שהוא כבר לא מתכתב עם המציאות העכשווית, והוספנו את השוויון המגדרי. לטעמי היה נכון, כמו בפרלמנטים שונים בעולם, הוועדה לשוויון מגדרי, אבל במדינת ישראל יש עוד הרבה מה לעשות למען מעמד האישה, וככל שהפערים החברתיים הולכים וגדלים, המקום במתח בין מעמד האישה לבין שוויון מגדרי הולכים וגדלים, ואנחנו צריכים להמשיך בשני הכיוונים ובשני המישורים, גם לקדם נשים, אבל גם כמובן להגיע ליום של שוויון מגדרי. אז חברתי, חברת הכנסת גמליאל שרצה להמשך המשימות, כמו שאני עוד מעט אצטרך להמשיך לרוץ, עורכת הדין אמי פלמור, חברת הוועדה, הנשיאת המנכלית משרד המשפטים, שתוסעה גם משרד המשפטים, אבל גם אתה, המנכנית הראשונה של בתי הדין, מי שלא יודע. אז בינתיים נשארת ואת מובילה, ולצערי הרב, הבחירות לדיינים נעצרו. חברתי רבקה פלוך, שתנחת הפאנל, מני גיורא שוורץ, עורכת הדין רוני אלוני סדובניק, תודה לך על כל העשייה בכלל כאן ובוועדה. עורכת הדין ורד פרי, יו"ר פורום קידום מעמד האישה בלשכה, עורכת הדין דורון ברזילאי, ראש לשכת עורכי הדין, חברות וחברים יקרים. אחת התובנות שלי כשהגעתי לוועדה לקידום מעמד האישה, עוד לפני שקראנו לשוויון מגדרי, הייתה התבוננות סביב, גם לגבי נושאים וגם לגבי אותה שאלה שההורים שלי ציידו אותי בה, ואני משתדלת בכל מקום שאני מגיעה לממש אותה. תמיד לשאול מי כאן, מי נמצאת, מי נמצא, אבל גם מי לא נמצא ומי לא נמצאת. וככל שהתבוננתי גם על הנפשות הפועלות וגם על הארגונים ונציגי הארגונים, נציגות הארגונים ומשרדי הממשלה, ראיתי שיש קבוצות שלמות בחברה בישראל שלא נמצאות באולם הוועדה. ונשים ערביות, נשים דרוזיות, בדואיות ונשים חרדיות. הן לא היו בוועדה. ואז החלטתי להקים תפקיד שנקרא משקיפה. ולאט לאט יצרנו קבוצות בתוך המגזרים, קבוצת שלום לכן, שלום רחלי, שלום לכן, ברוכות הבאות. ברוכות הבאות. עכשיו זאת ישיבת ועדה מושלמת.
ויצרנו את התפקיד הזה שנקרא משקיפות, גם במגזר הערבי, גם דרוזי, בדואי, וגם כמו כאן שהתכנסנו ועליו נדבר, זה במגזר החרדי, נשים מתוך הקהילה החרדית, קבוצת מעורבות שהנציגות כרגע נכנסו ויש עוד, שיחד איתן, ונמצאת פרופסור חנה הרצוג, שמדברת הרבה על שילוב של מרכז ושוליים, ואיך, שלום לך מורתי, אהובה. ואיך, את רואה, אני אומרת החברה בישראל, את רואה, את לא תתקני אותי יותר, נכון? ואיך בעצם קבוצות מתקדמות, ואיך מסייעים לקבוצות להתקדם, איך קבוצות יכולות להביא את הכל, את היחד, ובאמת בישיבה הראשונה שכינסנו, בדרך לא דרך, נשים חרדיות, משלל המגזרים והאירועים, והימים היו ימי שוויון בנטל, והיה חשש להגיע לוועדה, כי אותה הגברת שיושבת כיושבת ראש הוועדה, אליזה לוין, מפלגת יש עתיד, שלא אוהבת חרדים, ורוצה שחרדים יתגייסו לצבא, ובעצם הדואליות הזאת של איך אנחנו נגיע, ומה יגידו הרבנים, והימים היו ימים של לנסות ולאתר אותן, כי לא אל כולן אפשר להגיע בפייסבוק, וכמובן לא במיילים, ואיך מאתרים, ואיך מגיעים. והמפגש הראשון היה מפגש מאוד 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 מרגש, גם לנציגות של הארגונים הנוספים שהצטרפו אלינו, אבל גם לנציגי משרדי הממשלה, מהמקום של פעם ראשונה, לשמוע את הקולות האותנטיים, ולהבין שיש פה קבוצות שלמות שמקופחות בתוך האוכלוסייה. פעם אחת כאנשים, פעם שנייה כאנשים חרדיות. להבין איך ידה של ממשלה קצרה מלהושיע, גם כי אמצעי ההנגשה לא קיימים בקבוצות הללו. ואיך למעשה מקדמים, איך למעשה מסייעים. הדיון הראשון שקיימנו היה דיון של היכרות, כך שגם נשים חרדיות עצמן בתוך הקהילה, לא כולן הכירו את כולן, את כל הארגונים הנקודתיים שקמו, אם זה בהתמודדות עם אלימות, ואם זה מקלט לנשים חרדיות, ואם זה ארגוני סיוע כאלה ואחרים, ואם זה פעילות פוליטיות שמבקשות להוביל סדר יום חדש בתוך החברה החרדית. עלו וצפו כמה נקודות שביחד מצבנו אותן לדרך פעולה. הנקודה של עולם תעסוקה, עולם תעסוקה שנפתח בפני הנשים החרדיות, על הכשלים ועל הקשיים. איך מנצלים נשים חרדיות? האם יש להם ארגונים שהן יכולות לפנוע או לא יכולות לפנוע? בתוך מקום של אחת הדוגמאות שנחרטו בליבי ויצאתי כולים, דמעות בעיניים ורצתי ישר למשרדו של שר החינוך דאז שי פירון, זה הסייעות החרדיות, שהן השפחות של 2015, זה השפחות, משום שאין להן שום סיוע ושום ארגון שמייצג, ולא רק זה, גם יש כנס של מאסר, שכל אחת מאותה מסכורת מצומצמת, צריכה גם להפריש למעביד. ושרצתי באותו ערב בריצה למשרד החינוך, אמר לי שר החינוך, אבל אליזה, אנחנו לא מפקחים עליהם, מה את רוצה מאיתנו? אז מי זה העמותות האלה? הכספים כן עוברים, לא עוברים, וכל שכן אישה שנותנת עדות ונתנו עדות בוועדה, אמרו לי, אבל התשובה אלינו היא שאם אנחנו נלך, אז יש כזה תור של נשים שרוצות לעבוד, אז זה לא באמת משנה שאנחנו, ואין אפשרות להקים קול של מחאה. נושא נוסף שאלינו, הנושא של בריאות, בריאות נשים חרדיות, בעזרת סיוע של גוף, הגוף של הנשים שתכף הן תצגנה את עצמן מעורבות, קיבלנו נתונים, נתונים קשים מאוד על מקומן של נשים חרדיות בהיבט של בריאות. אז נכון שאנחנו יודעים, וזה דגל שהנפתי בוועדה של בריאות נשים, והמקום המגדרי בהתבוננות על רפואה, אנחנו במקום רע ולא טוב, וגם את זה קידמנו בתוך הוועדה בכלל בחברה בישראל. אבל נשים חרדיות, למשל, אחד הנתונים הקשים, אין לי זמן לפרוס פה את הכל, אבל זה שנשים חרדיות חולות כמעט פי שתיים בסרטן השד, סרטן הנשים, מאשר נשים ישראליות. למה? איך זה קורה? איך מפצחים את זה? איך מבינים שיש פה קודים תרבותיים שצריך להתמודד איתם? כמו למשל, כשמדברים בחברה החרדית על סרטן השד, אז צריך לדבר על סרטן הנשים, כי אחרת לא יקשיבו, כי יש מילים שצריך לאמץ אותן, ואיך מדברים עם מנהיגים רוחניים שדוגלים בתמה של בנסתר ממך, ממך, אל תדרשי, כלומר כל הנושא של טיפולי מניעה, של לבוא ולבדוק עוד קודם, לא מומלץ, ויש חסידויות שלמות שמבקשות למנוע את ההתבוננות הזאת. את זה אפשר לשנות רק בעבודה משותפת. רק בצמיחה מתוך המקום של הקהילה, מתוך הידע ובהבנה. כך גם בהיבט הפוליטי. גם הדיונים הללו ניבטו ודיברנו עליהם, והמקום הזה של נשים שמבינות,
שלמשל בוועדה שעסקנו בנושא של בריאות, אף חבר כנסת חרדי לא הגיע. אף חבר כנסת חרדי לא השתתף. ונשים מבינות שאם הן לא תקומנה ותעשנה למען עצמן, אף אחד לא יעשה את זה. אני מפנה את כולנו לספרה פורץ הדרך של חברתנו, זיכרונה לברכה שולמית אלוני, שאמרה את זה כבר בשנות ה-70. מה שנשים לא תעשנה למען עצמן, אף אחד לא יעשה את זה. אין ספק שהפריחה, גם בשדה הפוליטי, נכון ש-27 חברות כנסת זה כלום, זה הרבה, אבל זה עדיין לא המקום שאנחנו צריכות להיות, אבל זה תוצאה של נשים שקדמו לנו, שסללו בפנינו את הדרך. המקום הזה שלנו היום, גם כנשים, כל אחת במקום שלה, שמבקשת להוביל, לסייע, לקדם, הוא דואלי, גם מהמקום הזה של לאן אנחנו מתקדמות עם אלו שסללו בפנינו, אבל גם מה אנחנו מנחילות, ויושבות פה לא מעט נשים שגם מלמדות באקדמיה, או נמצאות בקשר, גם במקרה שלכם, עם עורכות דין ועוד, של נשים צעירות שהבינו שהפמיניזם נגמר, והכל בסדר, והכל פתוח, והכל אפשרי, וזהו, אפשר לזנוח את המערכת, ולהזניח את מה שצריך להמשיך, ולא. במובנים רבים, הפמיניזם במדינת ישראל צועד אחורה. בטח ובטח כשיש פערים חברתיים. אי אפשר להמשיך להתבונן על קבוצות של עשירונים 9 ו-10, ומהן להקיש על המציאות בחברה בישראל. ממש לא. במובנים רבים, כן, במובנים רבים אנחנו הולכות אחורה. בטח בהיבטים של תקציב מדינה. אז ביקשתי, וכן, שר האוצר אישר, ויושבות פה חברות שנמצאות, כמו פרופסור הרצוג, בוועדה שהקמנו באוצר לבחינת תקציב מדינת ישראל בהיבט המגדרי, והחל מהתקציב, אם הוא היה נכנס לפועל, אבל בתקציב הזה כבר משרדי הממשלה נדרשו להגיש את תקציבם מבחינה של פילוח מגדרי. הנתונים האלה חשובים, למה הם חשובים? כי ידע זה כוח. וברגע שרואים את הצבע הצבוע של הכסף שהולך לנשים ולגברים, למשל בספורט, אז אפשר מתחילת הדרך, ולא רק בסופה, להבין למה נשים מודרות בכל מה שקשור לעולם הספורט. אז כן, היוזמה הזאת של בוחרות ולא נבחרות היא יוזמה מבורכת וחשובה, ואני רוצה לחזק אתכן כאן מהבמה הזאת. אני יודעת שהדרך לא קלה, והמקום שלכן חייב להיות מחוזק פעמיים, גם שלנו כחברה תומכת, כי אתן משלמות מחיר, אתן משלמות מחיר, ואנחנו פה גם כדי לחזק אתכן ולספר לכם שגם דרכנו לא קלה, כולנו משלמות מחיר, כולנו. אני חושבת שאם היינו פותחות את זה עכשיו, כולנו היינו יכולות, אבל המחיר שלכן הוא כפול, כי הוא בתוך הקהילה, בתוך הקהילה שלכן, והילדים שלומדים במסגרות החרדיות. ותבוא לכאן, אני מניחה, גם חברתי היקרה, הרבנית עדינה בר שלום, שתשתף אולי מהמקום שלה. אבל המקרה המיוחד שלכן בהחלט מעורר תקווה מאוד מאוד גדולה, גם בחברה האזרחית, אבל גם במקום של הניסיון הזה, של לבוא ולמצוא את הדרך הנכונה בשילוב הזה של דת ומדינה. כי מתוך הקהילה יצמח השינוי. אז אני רוצה לברך אתכם פה בלשכה על הבמה המאוד מאוד חשובה, ועל הדרך שאתן עושות, גם לבוא וללמוד ולשמוע, אבל בעצם בלחזק אתכן. יש לכם פה הרבה חברות טובות, אז תנצלו אותן. אז יש לנו את האתגר הגדול של ייצוג נשים, גם ברשימות המוניציפליות וגם כאן חוקקנו חוק שמתמרץ מפלגות, שכל אישה אחרי, בשלישיות תהיה עוד אישה, המפלגות תתמורצנה, הרשימות תתמורצנה, אבל כן, רשימות חרדיות הן האתגר הגדול ביותר, אם בשילוב ואם בהקמה של מפלגה חרדית, ואם בשילוב בתוך הרשימות הקיימות. אז כן, נביא את השינוי, וצריך שיהיה שינוי, באנו לשנות. בהצלחה. הצלחה בבחירות, תודה רבה. מכיוון שלהרבה מאיתנו אין כל כך לפעמים, לא תמיד אנחנו יודעות למי להצביע בבחירות הקרובות, אז אני מציעה לכל אחת שמתלבטת ואין לה באמת למי לבחור, לעצום עיניים ולחשוב באיזה מפלגה יש הכי הרבה נשים שיכולה, לא רק סתם נשים, גם יכולים להיות גם נשים וגם גברים שפועלים הכי הרבה למען נשים, ושאולי זה יהיה קריטריון בפעם הבאה.
אני מבקשת, קודם כל, בגלל שמיהרנו כל כך, קודם כל להגיד תודה לאורחות חשובות שנמצאות איתנו ושכיבדו אותנו בנוכחותן. דוקטור גלית שאול ממרכז רקמן, באוניברסיטת בר אילן, דוקטור מיכל סלע משדולת הנשים בישראל, ופרופסור חנה הרצוג, שרק עכשיו שמעתי שאת כאן, תודה. וכמובן למנהלת, המנהלת הכללית של משרד המשפטים, עורכת הדין אמי פלמור, שעוד מעט תשתתף איתנו בפאנל. אני רוצה להזמין בבקשה את עורכת הדין ורד פרי, שותפתי לעשייה וחברתי הטובה, יושבת ראש הפורום למעמד האישה בלשכה. שלום לכולם. אני אהיה מאוד קצרה, אני שמחה על כל מי שהגיע והגיעה לכאן. הנושא הזה הוא נושא שמאוד חשוב לי. אני רוצה להזכיר לכם שרק לפני פחות מ-100 שנים, הזכות של נשים לבחור בבחירות למוסדות מדינה כלשהי, לא הייתה קיימת, לא שמישהו ירהר עליה, היא לא הייתה קיימת בכלל. והנה, תודה, אנחנו שמחים על העשייה של אנשים במאה הקודמת, ושבזכותן אנחנו יכולים היום לדון בשאלה אם יש לנו זכות להיבחר, שזה כבר שלב מתקדם יותר. אני מקווה שלא ייקח לנו עוד 100 שנה כדי שמישהו יבוא כאן ויאמר, אתם יודעים שלפני 100 שנה לא בכל המפלגות אפשר היה להיבחר. אני בהחלט חושבת שכנשים החובה שלנו היא לעשות הכל כדי לסייע לחברות שלנו שרוצות להתמודד במפלגות שמשקפות את הערכים שהן מאמינות בהן, מבטאות את השקפת עולמן, לרוץ ולהתמודד בתוך המפלגות האלה ולא במפלגות האחרות, החילוניות, שבוודאי יקבלו אותן לשורותיהן ללא כל בעיה, אבל הן בוודאי לא מבטאות את הדרך שבה הן תרצינה ללכת. ולכן אני מאוד שמחה לתת את הבמה הזאת ולהעלות את העניין הזה למודעות חברתית. אני לא חושבת שכנס כזה יכול לשנות סדרי עולם, אבל גם רומא לא נבנתה ביום אחד. אני חושבת שחשוב שנשים חרדיות שמעוניינות להתמודד ומעוניינות בסיוע שלנו, הן כעורכות דין והן כנשים, תדענה שיש להן כאן פורום שמעוניין לסייע להם, שחושב שזה חשוב לסייע להם, וזה מתוך השקפת העולם, ששוויון מגדרי הוא מועיל לכל העולם כולו, גם לגברים וגם לנשים בכל תחומי החיים. אז שוב אני מודה לכל מי שבא לכאן, לכל המשתתפות בפאנל, לרוני חברתי ש יזמה ושקדה להכנת הערב, ושוב אני אומרת, אני מקווה שבבחירות הבאות זה כבר לא יהיה אישו, ונוכל להתפנות לעסוק בדברים אחרים שדורשים תיקון. ערב טוב ומעניין לכולם. ראש הלשכה, עורך הדין דורון ברזילאי, ביקש להתנצל על כך שהוא לא יכול ברגע האחרון להתפנות אלינו, אבל כן, יפה מאוד. אני צריך לשחרר את הבייביסיטר. נכון, כן. ובכן, בחודשים האחרונים החל איזשהו גל צונאמי. לאט לאט התחיל ממרכז האוקיינוס של העשייה החברתית להתגלגל לכיוון חופי ועדת הבחירות המרכזית, והוא הולך וגובר ועולה וגובע ככל שמתקרבת מערכת הבחירות. נשים חרדיות שבעבר במערכות קודמות לא שמענו על קבוצות של נשים חרדיות שמבקשות להשתלב בתוך המפלגות שאליהן הן מצביעות ובהן הן תומכות, מה יותר טבעי מכך, לפתע פתאום כן יש איזושהי קריאה כזאת לתת להן מקום. זה כל כך היה יפה בעיניי שזה בא
בתוך הציבור החרדי, ולא כמו בעבר ששמענו כל מיני קולות של כל מיני אנשים בעלי עניין שרצו שיבחרו או שיפתחנה הדלתות בפני נשים במפלגות החרדיות. אני חושבת שהדבר הנכון ביותר זה שציבור יקום וישרת את עצמו. רק הנשים החרדיות יודעות בדיוק מה הצרכים של הציבור החרדי, של החינוך המיוחד שלהם, של מערכות חברתיות וסוציאליות ובריאותיות וכלכליות, תעסוקתיות במיוחד, כי הן אלה שמובילות את הנושא של תעסוקה. רק הן יכולות לשבת על השיבר, על ברז התקציבים ובמוקדי קבלות ההחלטות, וכן להשמיע את קולן. בימים האחרונים הגשנו עתירה בשמן, לעתירה לוועדת הבחירות המרכזית, בשמן של 5 נשים, אשר אחת מהן מעוניינת להיבחר בתוך אגודת ישראל. אני רוצה לציין שהיו הרבה יותר פניות של נשים חרדיות, מצביעות ג' מסורתיות, אשר מאוד רצו ששמן ייכלל ביוזמה הזו, אבל חששו מאוד שיעונה רע לילדיהן שעדיין נמצאים במערכות חינוך, וזה היה נורא מפתיע לשמוע שבמדינת ישראל ב-2015 יש נשים או אנשים בכלל שמפחדים שיעונה להם רע, כי אם הם יעמידו את עצמם לבחירה בבחירות דמוקרטיות. אז אנחנו החלטנו שלא נסכן, ונתנו את ההזדמנות דווקא לאותה אישה, אמון אבית, שהיא אישה חרדית, אימא ל-14 ילדים, שהילדה הקטנה ביותר שלה כבר מתחתנת עכשיו. אז לכן אין סכנה שיעונה רע לאחד מילדיה במוסדות. ויש לנו, אנחנו מקווים שזה עניין זה. שתי נשים נוספות, מיכל אביקזר ורות קוליאן, שמבקשות להיבחר בשס. רות קוליאן היא לא אישה רגילה, אני עוד לא ראיתי אותה בעיניים חוץ מבתמונות, אבל היא תכף תיכנס בדקות הקרובות. רות קוליאן הודיעה, היום היא עשתה מסיבת עיתונאים, והודיעה שיש לה שני מסלולים בפניה. ראשית, היא איתנו בעתירה לנסות לשלב אותה, כי העדיפה הראשונה שלה זה להיות חברת כנסת בשס. זה החלום שלה, זה הרצון שלה, ואני בטוחה שהוא יתגשם. אם לא הפעם, אז בפעם הבאה, ואם לא בפעם הבאה, אז בכנסת ה-22. והרצון שלה הוא באמת להיכנס לשס ולעשות מבפנים. אם לא, אז היום היא עשתה מסיבת עיתונאים, והודיעה שאם המסלול הזה לא ילך, היא כבר עכשיו רושמת עד ה-29 לחודש, היא יכולה עדיין לרשום, רשמה כבר את המפלגה שלה, והיא תקים מפלגה של נשים שרצות, נשים חרדיות שרצות באופן עצמאי. אחת משתי האופציות, כמובן זאת אופציה שאני אישית פחות תומכת בה, אני חושבת שנשים, אני פחות אוהבת את הרעיון של נשים שירוצו במפלגת נשים, אני חושבת שנשים צריכות לרוץ בכל המפלגות ולהשתלב בציבור שלהן ולא בהפרדות מגדריות כאלה ואחרות. ואני רוצה להסביר מה היו את ההיבטים המשפטיים של עתירה כזאת, להגיד כמה מילים לגבי הנושא המשפטי. ובכן, אני רק, אתם יודעים מה, אני אתחיל מהסוף, דווקא זה יכול להיות יותר מעניין. אני אגיד לכם, בעתירה עצמה ציטטנו סעיף דלת קטן, רגע, בתקנון של, תקנון, הרי כל מפלגה שרוצה להירשם, צריכה לפנות לרשם המפלגות, להפקיד את המצע שלה ולעשות איזשהו הליך של רישום מפלגה. בתקנון שנמצא בתוך ה... שנמצא באתר של רשם המפלגות, תקנון של אגודת, מפלגת אגודת ישראל, אחדות התורה, דגל התורה. סעיף ד' קטן קובע כך, אישה תהיה זכאית להצטרף לתנועת נשי אגודת ישראל, אשר תהווה גוף נפרד כמצוות ההלכה, הקשור ארגונית ורוחנית לאגודת ישראל. Okay? זאת אומרת, שזאת הוראת חוק בעצם, הוראת תקנה, שמחריגה את הדרך הכן, אפשר לשמוע את הלא. זאת אומרת, הן יכולות להצטרף לארגון שהוא ליד המפלגה. אוקיי? עכשיו, גם
גם בתקנון של מפלגת ש"ס הפקידה ברשם המפלגות, כתוב כך, סעיף 3ג, וו, גימל, 3ג קטן והי קטן. קובע ככה, אישה יהודיה, אזרחית ישראלית, תהה זכאית להצטרף לתנועת נשי ש"ס, התאחדות הספרדים העולמית שומרי תורה, אשר תהווה גוף נפרד על פי ההלכה, הקשור ארגונית ורוחנית למפלגה, ובסעיף הבא, הנהלת המפלגה תהיה רשאית לסרב לקבל למפלגה חבר חדש לפי שיקולה הבלעדי. זאת אומרת שיש פרקטיקה, מה עולה מהסעיף בתקנון, שלמשל בש"ס יש פרקטיקה של שהמפלגה מפעילה שיקול דעת בבחירה או באישור של מועמדים. זאת אומרת, אז למה נשים לא יכולות בעצם גם להגשת באותה פרקטיקה ולנסות להעמיד את מועמדותן, ושמועמדותן לפחות תשקל, לפחות לבוא בשיקול כמו כולם. עכשיו, חוק יסוד הכנסת, נתחיל מההתחלה. חוק יסוד הכנסת, סעיף 6א, קובע כך, הזכות להיבחר. כל אזרח ישראלי שביום הגשת רשימת המועמדים הכוללת את שמו הוא בן 21 שנה ומעלה, זכאי להיבחר לכנסת, זולת אם בית משפט שלל ממנו זכות זו על פי חוק. מעניין. כתוב בחוק יסוד הכנסת, בסעיף 7 שאחריו, כך, מי לא יכול, מי לא יהיה מועמד, אלה לא יהיו מועמדים לכנסת. ואז יש רשימה סגורה של מי אינו יכול להיות חבר כנסת. לא כתוב שם נשים. אוקיי? אוקיי. סעיף 7א, א' קטן לחוק יסוד הכנסת, מוסיף. מניעת השתתפות בבחירות. רשימת מועמדים לא תשתתף בבחירות לכנסת ולא יהיה אדם מועמד בבחירות לכנסת אם יש במטרותיה או במעשיה של הרשימה, לפי העניין במפורש או במשתמע אחד מאלה, שלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. השאלה היא באמת שאלה למחשבה, האם רשימת מועמדים שקובעת בתקנון שלה שנשים יוכלו להצטרף רק לגוף שהוא ליד הרשימה, האם זה מתיישב עם חוק היסוד של במישרין או במשתמע? אני חושבת שזה קצת משתמע. האותרות, אנחנו הפנינו כאן גם לסעיף 7א בחוק יסוד הכנסת, ב' החלטת ועדת הבחירות המרכזית כי מועמד מנוע מלהשתתף בבחירות, שימו לב, טעונה אישור בית המשפט העליון. מה זה אומר? בואו נחזור על זה. החלטה של ועדת הבחירות המרכזית שמועמד מסוים לא יוכל להשתתף בבחירות, היא טעונה אישור, זאת אומרת, של בית המשפט העליון. זאת אומרת שאם, אני חושבת, ככה אני מפרשת את זה, שאם מפלגה מסוימת מונעת התמודדות של מועמדים מסוימות, מועמדות במקרה הזה, זה טעון אישור של בית המשפט העליון. עצם המניעה. אוקיי. ועכשיו זה ככה איזשהו טוויסט משפטי לעורכות דין שיושבות כאן. אני גם הוספתי בתוך העתירה את הדבר הבא. חוק איסור אפליה במוצרים, בשירותים ובכניסה למקומות בידור ומקומות ציבוריים. יש חוק כזה משנת 2000, אוקיי? חוק שאוסר נגיד לעשות סלקציות בכניסה למועדונים, נכון? או זה יותר בתחום הצרכני. אז הכנסנו את זה וכתוב כך, בסעיף 3 לחוק. איסור אפליה. מי שעיסוקו באספקת מוצר או שירות ציבורי, או בהפעלת מקום ציבורי, לא יפלה באספקת המוצר או השירות הציבורי, במתן הכניסה למקום הציבורי, או במתן שירות במקום הציבורי, מחמת, בלה בלה בלה, דת או מגדר. מין. יפה? זאת אומרת שאסור להפלות בכניסה לתוך, אני חושבת שמפלגה או רשימה זה מקום ציבורי. מקום, על פי ההגדרות החדשות של מאז דיני האינטרנט והסייבר, מקום הוא גם אתר. אז אם הוא גם אתר, אז הוא גם רשימה. הוא לא חייב להיות מקום פיזי. אוקיי. חוק המפלגות, בואו נדלג. חוק המפלגות, סעיף 5, קובע כך. לא תירשם מפלגה אם יש במטרה במטרותיה, או במעשה במפורש, או במשתמע, שלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. עוד פעם, אותו סעיף.
חוק שיווי זכויות האישה 1951 סעיף 6ג א' קטן קובע גם בגוף ציבורי ובוועדות ומכרזים ומינויים של גוף ציבורי יינתן ביטוי הולם לייצוגם של נשים. אז גם מכוח חוק זה מגיע להם להיות מיוצגות. תיקון משנת, וזה היה הפואנטה של העתירה הזאת, כי הרי ניסו בעבר לעשות כאלה דברים. שימו לב, הלכתי על דיני תאגידים. אמרתי, נתקוף את זה מכיוון של דיני חברות ותאגידים. סעיף 13 לחוק המפלגות קובע שמפלגה היא תאגיד. אוקיי? מפלגה היא תאגיד, מפלגה רשומה היא תאגיד כאשר לכל חובה זכות פעולה משפטית. אז אם היא תאגיד, אז היא עונה לדיני התאגידים חלים עליה. ואני מפנה לתיקון משנת 93 לחוק החברות הממשלתיות, חוק, תיקון 18 א' קובע, ייצוג הולם לשני המינים. בהרכב דירקטוריון של חברה ממשלתית, יינתן ביטוי הולם לייצוגם של בני שני המינים. יפה? עכשיו יש פה סנקציה גם שוורד סווד הכניסה. החמודה הזאת, כל דבר היא חושבת, אבל איך נאכוף את זה, איך נאכוף. עד להשגת ביטוי הולם לייצוג הזה, אוקיי, שימו לב בנות, זה אליכם, עד להשגת ביטוי, נשים יקרות, סליחה, אסור להגיד בנות, עד להשגת ביטוי הולם לייצוג כאמור, ימנו השרים, ככל שניתן, דירקטורים בני המין שאינו מיוצג באופן הולם באותה עת בדירקטוריון החברה. זאת אומרת, שעדיין אם ברשימות החרדיות כרגע יישום, אם כרגע ברשימות החרדיות אין נשים, אז אלה שכבר קמו ואמרו רוצה אני, אז אותם עד הוק צריך לשים. כרגע יש כמה נשים שאומרות שהן רוצות. עכשיו, אותן נשים, העתירה הזאת הוגשה כבר, אוקיי? הוגשה לפני מספר ימים לכבוד השופט בית המשפט העליון סלים ג'וברן, שיושב ראש הוועדה, ועדת הבחירות המרכזית. הגשנו לו את העתירה שעבדנו עליה שבוע ימים מהבוקר עד הלילה, הגשנו לו אותה, והוא לקח לו בדיוק 4 שעות ו-25 דקות כדי לקבל החלטה, לדעתי בלי לקרוא, אבל זה רק דעתי. והוא דחה את הבקשה, את העתירה, בנימוק הבא, שימו לב, אין סמכות, הוא בכלל לא דן בטיעונים, תראו כמה טיעונים, כאילו משפטיים, אמיתיים, אבים, שצריך להתייחס אליהם, הוא כתב ככה שהוא בכלל לא דן בבקשה לגופה, מאחר שאין סמכות לוועדת הבחירות המרכזית להתערב בסדר המועמדים ברשימות. מי ביקש שתתערב? מי ביקש את זה בכלל? זה בכלל לא סעד שהתבקש. אנחנו ביקשנו לאפשר לנשים, אד הוק לנשים האותרות, או לנשים אחרות בכלל חרדיות שיבקשו, או שהמפלגות או הגוף הבוחר שלהם יבחר בעצמו אותם, מרצונו ולפי שיקוליו המקצועיים ואחרים, אין בעיה, אבל שיבחרו נשים, אותנו לא מעניין איזה אישה, העיקר שתיבחרנה נשים. זהו, אני משאירה ככה את העניין, כרגע אנחנו עובדות יחד עם עמותת כן, עורכת הדין ליאל אבן זוהר, ואנוכי, עבדנו גם בשישי וגם, אני לא אגיד בשבת, לא בשבת, במוצאי שבת, ישבנו והכנו עתירה לבגץ, כי אנחנו לא מתכוונות לוותר בעניין הזה. אנחנו חושבות שכן יש סמכות לוועדת הבחירות המרכזית לקבוע כללים בעניין. ואם זה לא יצליח לנו הפעם, אנחנו ממש שמחות בעצם, מבחינתנו כבר ניצחנו והצלחנו. כי עצם זה שעשינו את זה, ועצם זה שאתם קבוצת נבחרות לא בוחרות, עושות את מה שאנחנו עושות, אנחנו יובלים קטנים ופלגים קטנים שזורמים לאותו נהר ובסוף נגיע אל הים הגדול. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה. אני רוצה להזמין, לפני שנתחיל את הפאנל שלנו, אני רוצה להזמין ולתת ככה בסגנון תד. תדית, אוקיי, בסגנון תדית, אני רוצה לתת לכם לכל, תעלו בבקשה, אני מזמינה את אסתי שושן, את מיכל צ'רניאבסקי, את אסתי רידר אינדורסקי ואת רחל איבנבוים מנבחרות ולא בוחרות. כל אחת תציג את עצמה, יש לכן כל אחת 2 דקות ולא נפסיק אף אחת באמצע אם היא תגנוב עוד שניונת, אבל רק שניונת, אוקיי? ואני מבקשת ככה, שתגידו משהו שיעניין.
את השם שלכם, מילה שתיים על עצמכן, למה אתם רוצות, מה פתאום עכשיו? ערב טוב, שמי אסתי שושן, אני עוסקת בפרסום, תקשורת, קולנוע. לפני שנתיים, ב-2013, אני פתחתי את המחאה שנקראת לא נבחרות, לא בוחרות. זה התחיל מדף פייסבוק, מכמה קולות ראשונים שהתחילו להישמע בנושא הזה. בבחירות האלה, לקראת הבחירות האלה, הצטרפו אליי החברות שלי שאתן רואות כאן. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה אנחנו צריכים מזרחים בכנסת? למה אנחנו צריכים ערבים בכנסת? למה אנחנו צריכים דתיים או חרדים? בכלל, למה צריך את הכאב ראש הזה שנקרא דמוקרטיה? זו בדיוק התשובה שאני נותנת לכל מי ששואל אותי, למה צריך נשים חרדיות בכנסת? ולמה פתחנו במחאה הזאת שלא נבחרות, לא בוחרות? כי מאז שנפל העולם הסימון והתעוררה הבנה מרעישה שלנשים מותר להצביע, מיד אחר כך הבינו שנשים צריכות גם להיבחר וצריך לאפשר להם, וזה לא רק צריך לאפשר אלא ראוי וצריך שהן תהיינה שם. המציאות לימדה אותנו שהכל הנעלם והנעלם ביותר בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית זה הכל של הנשים החרדיות. אם אריה דרעי מדבר היום על שקופים, אז אנחנו השקופות, אריה, אנחנו השקופות. המציאות לימדה אותנו, כמו שאמרה ליזה לוי, שחברי כנסת חרדים לא מגיעים לדיונים בוועדות שעוסקות במעמד האישה או במצבה של האישה החרדית. דיונים שעוסקים בבריאות של האימא שלהם. זה מעניין אולי את הסבתא שלהם. ככה הגענו למצב של גרף מחריד על תמותה מרובה מסרטן שד, על תחלואה מרובה בקרב נשים חרדיות, ואין אף אחד שייתן תשובה ויחשוב ויראה מה עושים עם התופעות האלה. ובאותו זמן חברי כנסת ערביים יודעים לגשר על חילוקי הדעות וכן להגיע לוועדות שעוסקות במעמדה ובמצבה של האישה הערבית. המאבק שלנו שנשים חרדיות תשולבנה בתוך המפלגות החרדיות. למה? כי זה מגיע להם. למה? כי אם יש זכות קיום למפלגות האלה, זו רק העובדה שהן מייצגות 100% מהבוחרים שלהם. תודה רבה. שלום, אני מיכל צ'רנוביצקי, נשואה עם לשלושה ילדים קטנים, ואני מובילה תנועת ערבה עם אמהות למען אלעד, פעילה, חברה ופעילה בכוח לעובדים, ועובדת בהייטק. אני רוצה לדבר קצת על הנושא שתמיד עולה כשמדברים על נשים חרדיות במפלגות החרדיות, נשים חרדיות בכנסת. מותר או אסור, מבחינה הלכתית, כאילו בדרך כלל כשמדברים על זה מול קהל חרדי, זה ישר השאלה שעולה, אולי זה בכלל אסור הלכתית, שאנשים יהיו בכנסת. הציטוט שבדרך כלל מביאים, זה מצטטים את הרמב״ם, שהוא אומר, אין מה, עמידים אישה במלכות, שנאמר, שום תשים עליך מלך, עליך מלך ולא מלכה, וכן כל משימות שבישראל, אין ממנים בהם אלא איש. עשינו כמה בירורים, היום אפשר לומר שהפסק המקובל די על כולם, שזה דווקא מהמילים האלה, שהוא אמר אין ממנים, בדמוקרטיה לא ממנים אנשים, אלא הציבור בוחר את האנשים שממונים עליו. ולכן זה לא רלוונטי פשוט. ושימו לב גם שכשמדברים עם חברי כנסת חרדים, עם נציגים חרדים על הנושא הזה, הם אף פעם לא יגידו אסור, הם אף פעם לא יגידו רבנים אמרו שזה אסור, הם תמיד ילכו למקום נשים לא רוצות, אצלנו אנשים זה לא דברים שהן רוצות לעשות, דברים כאלה, הם גם לא נכנסים לרבנים לשאול, כי בגדול זה פשוט הלכתית לא רלוונטי. ואני אתן גם דוגמאות מהמציאות, שחברי הכנסת החרדים הצביעו כמעט כולם, רק עכשיו לאחרונה לדליה איציק בסיבוב הראשון בבחירות לנשיאות. כמובן שזה היה מן הסתם בהסכמת גדולי התורה. בנתניה, הקהילה החרדית בנתניה, קהילה חסידית, הצביעה למרים פיירברג, לראשות העיר, והמפלים מכולם שבערד, ראשת העיר טלי פלוסקוב, אז היא נבחרה, מי שהביא לה בעצם את ראשות העיר זה הקהילה הגורית בערד, והם אפילו התגאו בזה, והם אמרו, הנה, אנחנו הבאנו אותה לראשות העיר, אז כל פעם כשמשמיעים לכם, תתקלו בטענה הזאת של, אבל זה אסור, רע, רע, רע.
לא רלוונטי. תודה רבה. רלוונטי מאוד, רק אנחנו נוצרים בזמן. קצר. קוראים לי אסתי רידר אינדורסקי, ואני עיתונאית במיל ופובליציסטית ופעילה חברתית בהווה ומסטרנטית בבינתחומי הרצליה, ותחום המחקר שלי הוא פמיניזם חרדי. וביקשו ממני לקצר, אז אני ממש אקח רק נקודה אחת. קודם כל להגיד שתמיד הצבעתי ג'. עד הבחירות האלה אני תמיד הצבעתי למפלגות חרדיות במוניציפלי ובארצי, ותמיד הצבעתי ג', ולכן אנחנו מבקשות להתמודד בתוך הבית, בגלל ש... זה הבית שלי, שם אני רוצה להתמודד, לא אני באופן אישי, לטוב באקדמיה, אבל החברות שלי. ושואלים אותנו, אנחנו נמצאים פה בלשכת עורכי הדין, אם אפשר לעזור לנו, אם אפשר לעזור לנו מבחוץ, אז יש לזה שני צדדים. הצד האחד הוא לא ממש בפטרוניות לנסות להסביר לנו מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות, כי החברה החרדית אוהבת שהשינוי שלה צומח מבפנים, וזה לא שהכל כל כך מושלם בחברה הכללית, בכל מה שנוגע לייצוג נשים ובכלל למצבן של נשים ומעמדם של נשים. אבל בכל זאת, יש פעמים שעזרה מבחוץ עוזרת, אני רק אתן דוגמה אחת, בגץ קול ברמה שהגיש ארגון קולך, ש... יש היום שדרניות שמשדרות ברדיו חרדי, למרות שאמרו שיש עם זה בעיה הלכתית. אז הקריאה לייצוג של נשים חרדיות בכנסת היא לא איזה משהו ששייך רק למגזר החרדי. זה דבר שקשור לפני הדמוקרטיה בישראל. הפרלמנט הישראלי הוא כרטיס הביקור הדמוקרטי שלנו, שיש בו מפלגות שמדירות את הנשים במצע שלהם ובתקנון שלהם. זה לא דמוקרטי בעליל, זרקו לכן פה הרבה רעיונות, אתם עורכות דין ועורכי דין, אל תרפו, בסופו של דבר תהיה אישה חרדית בכנסת. תודה רבה. טוב, רחלי בנבוים, אני רוצה לדבר על למה דווקא במפלגות חרדיות. אתמול, כששאלתי את השאלה, אתמול בבוקר הסתובבתי בסלון, פתחתי עיתון וראיתי עיתון שלם שמסופר בו כל מה שמתרחש. חדשות פוליטיות, ביטחוניות, מהעולם ומהארץ, ולרגע נפל לי הסימון שמדובר בעצם על מציאות מדומה. הבעיה בכך שמפלגות חרדיות יש בהם רק גברים, הוא שיש אשליה על כך שיש עולם שלם, אבל שנשים הם לא חלק ממנו. וכל עוד זה נראה כל כך קוסמטי ושלם, ולא מרגישים את החסר, שם בעיניי מתחילה הבעיה, במקומם של נשים. אנחנו בעצם רוצות שנשים יהיו חלק ממפלגות חרדיות, כדי שהאישה בבית החרדית, שאף פעם לא חשבה להגיע לכאן, ואף פעם לא טעתה בשאלה, לא תצטרך להתחבט בין שתי עולמות ערכים שיש לה. העולם של הפמיניסטי שלה, העולם של האישה שהיא, לבין העולם החרדי שיש בה, של הערכים והשמירה על המוסדות החרדים, על החברה החרדית. אנחנו חושבות שנכון להיות חלק מה, אנחנו חלק מהחברה, אנחנו יכולות גם להיות חלק מהייצוג החברתי ולדאוג לעצמנו בצורה טובה כמו כל גבר אחר. תודה. שלום. אני רות קוליאן, אני שתף אתכם בסוד, אני מאוד מתרגשת. היום הכרזתי על הקמת מפלגת הנשים החרדיות הראשונה בישראל. כששואלים אותי למה צריך שיהיה ייצוג לנשים חרדיות בכנסת, אני משיבה שזו לא שאלה שיש עליה תשובה אחת. ייצוג לנשים חרדיות בכנסת זה לתת מענה למסורבות גט. ייצוג לנשים חרדיות בכנסת זה להיות אוזן קשבת לאימהות חד-הוריות במגזר החרדי, שאם נשים זה אנדרדוג, אז חד-הוריות זה האנדרדוג של האנדרדוג. זה ממש בושה. ייצוג חרדי בכנסת זה לומר לאישה שהיא יכולה להיות יותר מאשר גננת, מטפלת, עקרת בית, זה לומר שהיא יכולה באמת לקחת, למצות את עצמה, להגיע להעצמה אישית. זה התפקיד שלנו, זה האחריות שלנו. אני רואה את זה כאחריות וכשליחות אישית. אני באופן אישי לא אנוח עד שנשים חרדיות תגענה לכנסת.
אם כבר בלשכת עורכי הדין אני נמצאת, ואתן משפטניות, אז אתן קצת רקע עליי, אני הגשתי את הבגץ לשלול מימון ממפלגות מדירות נשים, בטח שמעתם על זה. הבגץ הזה נדחה בדריסת רגל על ידי גרוניס, מלצר וסולברג, אבל השינוי בו יבוא, חשוב לדעת שהמאבק הזה לייצוג נשים חרדיות בכנסת, הוא לא ימות והוא לא ייפסק. אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שבאמת שזה יקרה. והשינוי יבוא, הוא יבוא בזמני. והמאבק הזה הוא לא ימות לעולם. מתי המאבק הזה עלול למות? מתי שהוא ירד מסדר היום. וזה התפקיד והחובה המוסרית של כל אחת ואחת מאיתנו. כשאתן יוצאות מכאן היום, אתן לוקחות איתכן בפנים את המסר שהיום, מה אני עשיתי היום כדי לדאוג של האישה שלצידי שיהיה לה טוב? מה אני עשיתי היום בשביל להעצים אישה חרדית? מה אני, שאני החזק באוכלוסייה, החזק בחברה, עשיתי איפה החובה המוסרית שלי למען החלש בחברה? היום נשים חרדיות אין להן פה. אתן, תהיו להן לפה. תודה. אנחנו מגיעים כרגע, מגיעות ומגיעים לפאנל המרכזי שלנו. אנחנו נתחיל עם הרבנית עדינה בר שלום, שעשתה דרך מאוד ארוכה גם בשיח הציבורי, גם בדרכה האישית, גם לא נצליח לשמוע את ההיסטוריה ואת הנקודות, את כל הציוני הדרך שלה בחיים המעניינים שהיא חוותה, אבל אנחנו לפחות נבקש ממנה לשמוע מה המשנה שלה בנוגע לשילוב והשתלבות נשים חרדיות בכל ענפי החיים במדינת ישראל. בבקשה הרבנית. תודה. אני אשתדל לעשות את זה ברוח שלנו. כן, אם אפשר שתגבירי מעט את קולך. ברוח שלנו, הכוונה, אם היו יושבים כאן קצת תלמידי חכמים, אולי הם היו נהנים מדברה יותר. האבולוציה שבתוך החברה החרדית היא איטית, אך היא מתרחשת. כולנו רואים את זה. היא מתרחשת ומטרידה את כולנו. את החרדים המוטרדים מנשיבת רוחות זרות חיצוניות לתוך הקהילה, ואת החברה הישראלית שאינה מודעת לקשיים שבקבלת השינויים. החברה הישראלית רוצה שינוי כאן ועכשיו. והייתי אומרת גם שהחברה הישראלית רוצה שנהיה כמוה, מודרניים. ואנו עדיין לא שם. אנו מתמודדים. מתמודדים מול פלאי המחשב, מול הגלובליזציה, מול מעמד האישה ותוכניות הליבה ועוד ועוד. מאז החרם על תנועת ההשכלה לפני 200 שנה, בסוף המאה ה-18, בני החברה החרדית בישראל כמעט ולא פנו לאקדמיה. כשהקמתי את המכללה בשנת 2001 עם 23 נשים אמיצות, נשים אמיצות, מעטים האמינו בסדר היום החדש הזה. גם במשפחתי, כשאבי אמר לכי בכוחך זה והצלת את ישראל, כל בני משפחתי לרבות אישי אמרו לי זה לא יצליח, חבל על המאמצים שלך, חבל על זמנך היקר, אין מה לעשות, הם לא יבואו ללמוד והנושא הזה חבל, למה צריך להשקיע כל כך הרבה, אם הגיעו 23 נשים, מה את הולכת לעשות? אני לא יודעת אם אני צריכה להזכיר ברגע זה את המספר שקיים היום בקרב החרדים. מעל ל-10,000 חרדים היום לומדים באקדמיה, כשמעל ל-5,000 כבר סיימו את לימודיהם והם עובדים ומשולבים בכל תחומי החיים. היום אני חוזרת לחלק של האקדמיה, היום זו כבר היסטוריה, יש כבר קרוב ל-10,000 לומדים בארץ, במסגרות חרדיות, הכוללות רמת לימודים גבוהה, אפילו אוניברסיטאית בחלק מהמקומות, רוחניות בלתי מתפשרת, ולצד זאת מעטפת רחבה, מעטפת לצרכיהן הייחודיות של הנשים. כן, לנשים יש צרכים ייחודיים. מה הם? המעטפת היא דתית וכלכלית. המעטפת הדתית היא רבנים שמעבירים שיעורי גישור בין האקדמיה, בין האורח החיים שלנו לבין האקדמיה.
הגברים לא זקוקים לזה מפני שהם לומדים בגמרא ובגמרא יש כבר הכל כמו שאנחנו יודעים. על האנשים חלקנו לא זכו ללמוד גמרא כמוני משום שבבית יעקב אנשים אינן לומדות גמרא. יכול להיות שגם נושא זה ישתנה בעתיד, אני לא יודעת. כרגע אנשים לא לומדות גמרא וכשהן נתקלות בנושאים שעומדים ברומו של עולם, בלימודי הפסיכולוגיה, בלימודי הסוציולוגיה, בלימודי עבודה סוציאלית, שהם כל כך נפוצים ומבוקשים בחברה החרדית, יש שם נושאים שמאוד מאוד רגישים וקשים לאוזן של הנערה אישה החרדית. ואז אנחנו זקוקים לרבנים שיבואו, יביאו את המקורות מהרמב"ם, מהגמרא, ויגשרו על הקונפליקט בין האקדמיה לבין התורה. היום, חוץ מהרבנים, כמו שציינה לפני רגע רבקה, הקמת מערך המלגות. מערך המלגות שאנחנו טיפלנו בו בשנים הראשונות, כמעט כל הנשים, אני אומרת כמעט כל הנשים, משום שכל אישה שהסתקרה פחות מ-2,500 שקל לנפש במשפחה, קיבלה אצלנו מלגה. ואנחנו דאגנו לה, המסגרות החרדיות בירושלים ובבני ברק, דאגנו לה על ידי קרנות פרטיות. כיתתנו רגליים בשביל להשיג להם מלגות, משום שהמדינה טענה, וזה גם הג'וינט, וזה גם קרן אביחי, טענו שמלגות נותנים רק לגברים, לא לנשים. אבל אנחנו הצלחנו, וברוך השם, הנשים האלה קיבלו, חלקן אפילו מלגות מלאות, וגם היום חלקן מקבלות מלגות מהמכללות האלה. אבל עדיין לא מהמדינה, שהוא התורם הגדול ביותר של מדינת ישראל. עדיין לא מהמדינה. שליש מהכסף שמועבר למלגות הוא מהמדינה, שני שליש מקרנות של תורמים פרטיים. אז עדיין המדינה היא רק שליש ולא הרוב. צריך לזכור את זה. היום, לאחר עשור, המדינה גם הבינה שהיא צריכה להקים מערך להשמה בעבודה של הבוגרים החרדים. עד לפני שנה רק אנחנו דאגנו לזה. אנחנו הקמנו בכל מכללה ומכללה מערך שידאג להם לעבודה לאחר סיום הלימודים. זה לא דבר של מה בכך לדאוג לקשרי עבודה לאנשים האלה שלא יודעים להציג את עצמם נכון, שהם מפחדים. הם מפחדים מההתנגדות של רבנים, של המשפחה שלהם, לעבוד במקום עבודה שהוא לא מספיק דתי. אדם, מקום עבודה חילוני גם מפחד לקלוט עובדים חרדים, משום שהסטריאוטיפ אומר שאדם חרדי עומד כל היום ומתפלל. לא יודעים שתפילה זה עניין של 15 דקות תפילת מנחה, לא יותר מזה, ונרתעים מלקבל עובד חרדי למקום עבודה סביר. סביר זה כשהמשכורת משתלמת, ואנחנו יכולנו להיות הגשר שמקשר בין מקום העבודה לבין הבוגרים שלנו. זה לא אני לבד, זה מערך שלם שדאג להם גם במבחר, גם אצלנו, גם בקריה האקדמית. כל אלה שלימדו חרדים ידעו לדאוג להם. האתגר הנוסף שעומד לפנינו היום זה הנושא של שוויון זכויות לנשים. הזכות לבחור ולהיבחר שהוא עלה לסדר היום בימים אלה. אם זה היה קורה, אם הבחירות היו נדחות קצת, אני מאמינה שהיו כמה נשים במפלגה חרדית. משום שהפעילות הזו התחילה לפני הרבה שנים. היא לא התחילה היום. אבל הבחירות היום הפתיעו אותנו, אני מוכרחה לומר את האמת. ואני אומר דברים מאוד מפורשים שמקובלים גם על תלמידי חכמים. הפחד מיותר. לא צפויה פגיעה בערכים שלנו מאימות זכות הנשים להיבחר. עלינו לקדם את הנושא הזה, אבל יחד עם הרבנים ולא נגדם. אנחנו לא נפעל נגד הרבנים. חד וחלק. הניסיון הראה לנו שכשפועלים נגד, אנחנו כולנו מפסידים, גם הגברים וגם הנשים. רגע, רגע, יש דרך פעולה. אני מציעה אותה כאן. נדון בפאנל באמת על הנושא הזה. בכל דור ודור ניתנה רשות לחכמי ישראל להתאים את ההלכה למציאות היומיומית. גם כשהיה איסור, ואני אתנת כאן שלושה דוגמאות, היה איסור על כתיבת התורה שבעל פה, נכתבה המשנה על ידי רבנו הקדוש 400 שנה לאחר
חורבן הבית השני. לאחר עוד 300 שנה נכתב התלמוד הירושלמי על ידי רבי יוחנן ראש האמוראים בארץ ישראל. עוד 100 שנה ואחרוני האמוראים רב אשה ורבינה כתבו את התלמוד, התורה שבעל פה, כדי שלא תשכח תורה מישראל. היה אז איסור על כתיבת התורה שבעל פה. עד שהתעורר הצורך, ההכרח המובהק ורבותינו אמרו, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. אתם שמות לב למשפט, הפרו תורתך. הרשות ניתנה לגדולי ישראל באותה תקופה, והם הפרו את האיסור על כתיבת התורה שבעל פה. עם קום המדינה דנו ביניהם הרבנים אם להתיר לנשים לבחור. בין המתנגדים היה הרב קוק. וההחלטה שהתקבלה אפשרה להם לבחור עוד לפני שבשוויץ הנאורה אישרו לנשים לבחור. בשוויץ רק בשנות ה-70 של המאה הקודמת אישרו לנשים לבחור. מתי נראה אישה חרדית נכנסת לכנסת ברשימה חרדית? כנראה שלא עכשיו, לא בבחירות העכשוויות, אבל אני מאמינה שזה יקרה. זה יקרה בקרוב ובבחירות הבאות אנחנו נראה אותם בכנסת. שערי חבר הכנסת גפני אמר שכשנשים חרדיות ירצו להיות בכנסת הוא ייתן להם את כיסאו. כן, מחכים. קיימת התעוררות בשטח ואנחנו, הנשים שלנו, כבר סימנו את המטרה. לפני כ-70 שנה כשעדיין התקיים כל כבודה בת מלך פנימה והנשים היו בבתיהן, קרא להן החזון איש, הרב אברהם ישעיהו קרליץ, שהוא אישר ועידד את הנשים לצאת לעבוד כדי לאפשר לעולם התורה לפרוח. בזכותן נבנה עולם התורה שלנו. עולם התורה שהגברים פנו וקידשו את זמנם על ידי לימוד התורה. אנחנו אפשרנו לזה לקרות. כל אישה ואישה שבנו, כולל אני, שנים על שנים עבדנו, פרנסנו את המשפחות שלנו, גידלנו דור לתפארת ברוך השם. דור אוהב תורה, לומד תורה, והוא ימשיך ללמוד תורה. אנחנו לא רוצים להפסיק את השרשרת הזו. אנחנו לא רוצות להפסיק את השרשרת הזו. לא הגברים ולא הנשים. אמרו חז"ל, בינה יתרה ניתנה לנשים. נראה כי אחת הסגולות של בינה יתרה היא הראייה הנכונה. ויש לנו דוגמה כבר מהתורה. אצל שרה אמנו כתוב, ותראה שרה את בן הגר המצרי מצחק. רבותינו אמרו, מצחק זוהי עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. גרש את האמה הזו ואת בנה, וירא הדבר בעיני אברהם על אודות בנו. הוא ראה בזה מין קנאה ששרה קנתה בבנו. וזה לא הייתה המציאות הנכונה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, שרה צודקת. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. משום של אנשים ניתנה הסגולה המיוחדת הזו של ראייה למרחב. לא ראייה נקודתית כמו שראה אברהם, אלא ראייה מרחבית. ובזה אנחנו משלימות את הגברים, אני כבר מסיימת. הנושא חוזר בשנית בין יצחק לרבקה, גם שם. רבקה אומרת ליצחק שהיא לא רוצה לגדל את בנה יחד עם עשיו. ויצחק הוא מצדיק אותה ומקבל את דעתה ומרחיק את עשיו. דוגמאות אלו עמדו לנגד עיניי כשהחלטתי להימנע מלהצטרף לפוליטיקה ולהיות חברת כנסת עכשיו. כי קולי הייחודי ידעתי שהוא לא יישמע. הקמת מועצת הנשים חשובה בעיניי משום שקיימת מועצת החכמים ויש צורך בהקמת מועצת הנשים כדי לראות נכוחה והן שיביאו את הדברים ויעמדו עליהם בפני רבותינו הגברים. לכל אחת מאיתנו יש את הכוח במועצת הנשים להגיע לרבנים האלה, לקדם נושאים שמאוד מאוד חשובים לנו, כמו שהזכירו קודם, נושא העגונות, נושא הנשים שלבדן מפרנסות משפחה ועוד ועוד. אני לא אמנה את כל הנושאים החשובים לנו. אני אסיים משום שגם במתן תורה נאמר, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. בית יעקב אלו הנשים ובני ישראל הגברים.
בפסוק אחד הקדוש ברוך הוא כלל גם את הנשים, גם את הגברים. הוא לא דיבר על הפרדה, הוא לא דיבר על תפקידים. וכל כבודה בת מלך פנימה, זה לא בדיוק שהיא הולכת לעבודה, מפרנסת משפחה, והיא לא יכולה להיות בצד מקבלי ההחלטות. נכון, אנחנו זקוקים לרבנים, אנחנו רוצים לעשות את הדברים יחד. גברים ונשים, רבנים, רבניות וכל עם ישראל. אנחנו לא רוצות לעשות את זה לבד. אנחנו לא רוצות להתנגד לרבנים ואנחנו לא רוצות לגרום להתכנסות יתרה. משום שאנחנו מנוסות כבר שכל פעם שעולה רעיון שהוא מנוגד לדעת תורה, ההתכנסות גורמת לנו נזק גדול יותר מהתועלת. לכן אני מקווה שאנחנו נדע לעשות את הדברים בחוכמה ביחד לשם שמיים. תודה. תודה לרבנית עדינה בר שלום. נמשיך ברוח הדברים הללו. נבקש את חברת הכנסת מרב מיכאלי, אם ניתן להגיב קודם כל על סיום דבריה של הרבנית, ואם אמי פלמור תרצה גם להגיב על הדברים הללו, וכך נפתח את השיח, כי אנחנו גם צריכות להגיע למני גרה. מצוין. אז אני כהרגלי מעריצה את הרבנית עדינה בר שלום. אני באמת מעריצה אותך. הסבלנות האין קץ שלך להמשיך להגיד את הדברים הנכונים. אני באמת מעריצה אותה. אני יודעת שאני לא החזקתי כל כך הרבה שנים. ברוכה לך אתם. כן, שיגיבו ואחר כך נחזור אלייך לשמוע מה את חושבת, זה מעניין. אמי פלמור, אני עוד צעירה, יש לי עוד זמן. אני חושבת שאני מאוד מסכימה איתך, שאני חושבת שבכנסת הבאה תהיינה חברות כנסת חרדיות, אין מנוס, אלא אם כן הרשימה החדשה של רות תצליח לגרוף מספיק קולות בשביל לעבור את אחוז החסימה ולהיכנס כבר עכשיו. אבל גם אם לא, בכנסת הבאה יהיו חברות כנסת חרדיות ללא ספק. אני רוצה להגיד תראי, עדינה, אין איך לסובב את זה. המאבק שלכן, של נשים חרדיות לייצוג, להשמיע את קולכן, לקבל את הזכות הבסיסית, באמת זכות בסיסית לייצוג, זכות בסיסית להיבחר, שבמקור בא ביחד עם הזכות לבחור. וצריך להגיד, את אמנם ציינת לטובה את זה שגם הציבור החרדי בארץ, הרבנים קיבלו החלטה לפני שהרבנים בשוויץ קיבלו את ההחלטה, אבל היה מאבק ביישוב. בגדול מנהיגי הציבור החרדי בזמן היישוב לא רצו להסכים לכך שנשים יבחרו ויבחרו. זה היה במהלך שעוד העולם כולו עבר לאט לאט למצב שבו נשים יבחרו ויוכלו להיבחר. וצריך להגיד שהמאבק הזה נמצא על הרצף, על הרצף של המאבק הפמיניסטי לקבל ייצוג עצמאי ואוטונומי בפני החוק, לקבל זכות שוויונית להישמע ולהיות מיוצגת, לייצג ולהיות מיוצגת. ולכן אי אפשר להתעלם מהעובדה שמדובר כמו תמיד, חלק מהמאבק הפמיניסטי הוא מאבק כוח. אפשר לדבר על זה במונחי תורה והלכה, וזה בסדר. חלק מהדיון, חלק גדול צריך להגיד, מהדיון במאבקי כוחות בחברה החרדית והדתית מתנהל במונחים דתיים, במונחים הלכתיים ובציוויים. אבל בסוף בסוף מדובר במאבק כוח. ואת פשוט נורא חכמה ומנהלת אותו מאוד בחוכמה ובשום שכל, ואת תכניעי אותם. אולי נעבור לתגובה בנושא. בסדר גמור, רק כשתרצי אז יש דברים לומר. לא, אנחנו פשוט ניתן להם להגיב ואז נחזור אלייך, בכדי שלפחות נוכל להבין מה כל אחד חושב כאן. תודה. אז ככה, קודם כל אני רוצה להגיד לכם שבדיוק היום לפני שנה הממשלה אישרה את המינוי שלי, ואמרה פה מישהי שגם בעולם החילוני המצב עוד לא כל כך נהדר. אז אני רוצה לספר לכם קודם כל שאני כבר שנה עסוקה, למרות שאני הייתי המנכ"לית השביעית בממשלה ובמשרד המשפטים משנת 96, כבר נבחרה המנכ"לית הראשונה בממשלה בכלל אי פעם. אני כבר שנה באיזה מין טיול כזה בין פורומים שבהם עסוקים בלהתפעל מזה שאני אישה מנכ"לית,
וברוב הפורומים האלה אני יושבת בפאנלים שבהם אני האישה היחידה. כלומר, יושבת כל הזמן כשגברים מסביבי. עכשיו, כשמוניתי, מכיוון שקצת נבוכתי עם העניין הגדול, אז גיליתי שני פרטים ביוגרפיים שחשוב לי לגלות אותם גם כאן. סיפרתי קודם כל שכבר, קודם כל סבתא אחת שלי הייתה רוקחת, ילידת 1900, כך שאצלנו במשפחה זה לא כזה סיפור. אבל יותר חשוב מזה, אני צאצאית של רבי יעקב פולק בעל החילוקים, שהדבר החשוב שהוא עשה במאה ה-16 היה לקבוע שיש לבת זכות למען לשידוך, שבעיניי זה ראשית הפמיניזם החרדי. זכות ענקית. זכות באמת ענקית, כן. מאז אני באופן... מאז אני באופן אישי ממענת חזק וככה, כולם צוחקים שלשם זה התגלגל, אבל... חשוב לי להגיד שהמהפכה שדינה התייחסה אליה היא מהפכה שאנחנו עדיין עסוקים מאוד בלקדם אותה, ואני אגיד לכם קודם כל שהייצוג החרדי המשמעותי בכנסת הקרובה היא בחורה חרדית בשם מירי, אם לחמישה ילדים, תושבת אשדוד, שהיא מתמחה אצל רז נזרי, אצל המשנה הפלילי שלנו, בוגרת הקריה האקדמית אונו במסלול החרדי. דבר שאני מתייחסת אליו כאל איזשהו נס גלוי, אני לא מבינה איך הבחורה הזאת קמה כל בוקר אחרי שכבר הייתה מורה לבגרויות ועשתה את השינוי הזה. ומשרד המשפטים עסוק מאוד בימים אלה בניסיון לקלוט ולשלב עד כמה שאפשר את כל הגוונים של החברה הישראלית בקרב עובדיו, והיכולת להשפיע, חשוב לי להגיד את זה בכל במה אפשרית, היא גם בלהיכנס אל תוך השירות הציבורי, ובעצם המהלכים, כלומר, המהלכים שהדינה זרעה את הזרעים שלהם, ושהיום אנחנו התכנסנו כדי לדבר עליהם במישור של להיכנס לכנסת כחברות כנסת, יש עוד המון דברים מסביב שאפשר לעשות, ושאני מזמינה אתכן לעשות, וחלק מהם זה להיכנס לתוך מוקדי השפעה, ועם המון כבוד שיש לי לכנסת, ויש לי, מוקדי השפעה בתוך השירות הציבורי, יש לי. לא היה אמין. לא היה אמין. אני אנסה שוב. עם המון כבוד שיש לי לכנסת, ובוודאי לחברות הכנסת, אגב. חברות הכנסת. עכשיו זו אווירה. ובוודאי לחברות הכנסת, אני רוצה להגיד שההזדמנות להיכנס לתוך השירות הציבורי, ולהשפיע מבפנים באופן מתמיד וקבוע, בלי להיות תלויות ברצונו של הבוחר הכזה או אחר, זה מעשה לא פחות חשוב, לא פחות חשוב. ואני חושבת שהמהפכה שרוצים להוביל אותה, היא יכולה להתרחש מכמה כיוונים במקביל. ואני חושבת שכשחברי הכנסת יתרגלו לראות נשים חרדיות מייצגות את עמדת הממשלה, לא רק כלוביסטיות, אלא כבעלות תפקידים, כבעלות השפעה, כבעלות מעמד, הדבר הזה הוא חלק משינוי התודעה, ואל תוותרו על שינוי התודעה הזה. הוא חשוב לנו, קודם כל הוא חשוב לנו כממשלה, כי אנחנו רוצים להיות ממשלת העם, אנחנו לא רוצים שבצד האחד יהיו רק אנשים בצבע אחד ובצורה אחת, והוא חשוב לחברה, כי כל אישה שתחזור הביתה ותספר מה היא עושה, משפיעה בזאת על ילדיה, על שכניה ועל סביבתה, ועל כל אלה שעומדים ללכת לקלפי, מבלי לראות שם את עצמן, או את אמא שלהם, סבתא שלהם, דודה שלהם ואחותם. אני חושבת שהדבר הזה הוא חלק מהמשימה שיש לנו, ואני מודה, אני חייבת להגיד, בתור מי שממלאת מקום היום בתי הדין הרבנים, אני לא מנהלת בתי הדין, כי אישה לא יכולה להיקרא מנהלת בתי הדין, מכיוון שיש תנאי כשירות שאין לי, אין לי כשירות לדיינות, וגם אין לי כשירות להיות רב עיר. אולי אנחנו כבר בנושא הזה, אחר כך נדבר בנושא לא אחר, נסיים לזה, את זה, כי לא, אמרנו אני רק אסיים, נגיב על אני, ה... אני אסיים, אני רוצה להגיד שאני על אף... אישיות מהפכנית בכל מיני מישורים האחרים, אני לא בטוחה שכל דבר צריך לעבור בדרכי המהפכה, ושיש מקומות מסוימים שבהם יש תהליכים, שהם תהליכים שצריך לעשות אותם באיטיות ובהסכמה. אני חייבת בעניין הזה להסכים עם הדינה. בבקשה, עורך הדין ורד פלדמן, עובדיה, סליחה, מקימת פורום נשים חרדיות.
יהודים, בבקשה, ונשאיר גם זמן למני. כן, אז שלום לכולן. קודם כל, אני נורא מתרגשת שהתכנסו נשים כל כך מכובדות ואדם מכובד בשביל באמת לדון בנושא החשוב הזה. ואז אני, לי יש פורום משפטי למען נשים חרדיות, ובהזדמנות הזאת אני הייתי רוצה לקרוא לנשים שעדיין לא הצטרפו לפורום שלנו, אני קוראת להם להירתם כדי להשמיע ולהיות גב לנשים חרדיות. אני הייתי רוצה להתייחס לסוגיה של באמת לשמוע לדברי החכמים של החכם והרב באותו הדור, שצריך להבין את החברה החרדית, שזו חברה שגדלה על, שבדי-אן-אי שלה יש את הסיפורים של מסירות נפש כדי לא לשנות מקוצו של יוד, ושאנשים ממש מסרו את נפשם כדי לשמור על המסורה כמו שהיא. ולכן ברגע שיש איזשהו שינוי, שהוא שינוי לפעמים שנשמע אולי פרובוקטיבי ומהפכני, מיד הציבור מתייצב על רגליו האחוריות, ולפני שהוא שומע את התוכן, אז הוא מיד מתנגד אליו. ולכן חשוב שהמהפכות, זאת אומרת, העניין הזה של לשמוע בכל גדולי תורה, זה חלק מהחוקים הבלתי כתובים של הציבור החרדי, ואי אפשר להתעלם ממנו. צריך ללכת עם המקום הזה יד ביד. עוד נקודה, שתמיד תהליכים חברתיים, תהליכים שלקחו זמן, קודם כל התעורר השיח לגבם ונשמעו התנגדויות, ואחר כך החריש מיק, ואז היה אפשר בכלל לבוא בדברים ונועל דו שיח, ואז לפעמים הגיעו להסכמה ולפעמים לא. אז שתי נקודות לגבי העניין הזה. קודם כל, הרבנים גם לא יכולים להכשיר שרץ שעוד לא נולד. כדי להכשיר משהו, הוא צריך להיוולד קודם. וכמו שהרבנית אמרה, השרץ עכשיו בתהליכי, בחבלי לידה, ואני מאמין... אפשר להגיד משהו נגד המושג שרץ? על הביטוי. על הביטוי. אני רוצה להגיד... מספיק להגיד על נושא, אני נמצא על סדר. הנקודה, שרץ בא בעצם לייצג איזשהו... אני יודעת. אוקיי, בסדר. האישה אומרת אמת. נכון, זה שרץ, נכון? אולי נשמע אחר כך מאיפה הוא מובא, מאיפה הוא הגיע, מהמקורות. ברגע שזה נושא שהוא טבו, שהוא לא מקובל בחברה, שלא יקום ולא יהיה, אז זה שרץ. באופן יחסי לחברה, זה שרץ. לא בפני עצמו, זה לא שאני מסכימה עם ה... אז בואו נתקדם, בכל אופן נדלג על השרץ, בכל אופן, מה דעתך לסיום? אוקיי, אז... את הקמת פורום למעשה, שהוא גם חדשני. מה עשית, נכון. לדוגמה, כש... אוקיי, הפורום... שהפורום הזה גם ראוי להבלטה, והוא חשוב. בהחלט. אז הפורום הזה הוקם מהמקום האישי שלי, שאני הייתי נערה, גדלתי, באתי משפחה חרדית, אני בוגרת בית יעקב, הייתי אשת אברך, ושהייתי נערה, אף פעם לא שאלו אותי, ורד, מה את רוצה? אלא יש X, Y ו-Z, וכדאי מאוד שתבחרי ב-Y, כי אם תלכי ללמוד באוניברסיטת בר אילן, או תוציאי רישיון נהיגה, לא תתחתני עם בחור מישיבת חברון או ארץ ישראל, את תהיי תמוקמי בחברה באיזשהו מקום מסוים. זאת אומרת, גם העניין פה של להיבחר ולהיות מיוצגות בכנסת, אני רואה אותו כאיזשהו סימפטום. זה משהו טכני. עוד איזושהי נקודה טכנית שבה לנשים החרדיות אין נראות ואין ייצוג. אוקיי? אני אשמח לפתח את זה יותר מאוחר. אבל... ולגבי... הבנו. אוקיי, תודה. תודה, נקשיב למני גרה, פרשן, והיא שיחה מרתק, מי ששומעת אותו בערוצי הרדיו. אז קודם כל, תודה שהעזת ובאת לשבת כאן. צריך הרבה אומץ בשביל זה. יפה. ככבשה בין זאבים. ממש. הנה, זה התחיל. טוב, אז ערב טוב לכולם. אני קודם כל רוצה לומר לרבנית שפרסה את העירייה בצורה, אני חושב, המיטבית של התמונה. אני אולי קצת פחות אופטימי ממנה, ואני אאלץ להפוך אתכן גם כן לפסימיות. לא קדנציה הבאה, לא ממשלה הבאה, לא כנסת הבאה, תנוחו. זה בסדר. תבדקו כמה לייקים יש בפייסבוק לכל העניין הזה ותקבלו קצת פרופורציות על איפה אנחנו נמצאים. ולכן, הפרקטיקה היא הדבר שצריך להוביל אותנו, קודם כל,
לפני הרצון לייצר מהפכה. כשקמה מהפכת החסידות בלילה אחד קמו 100,000 איש ועזבו את דרכם עד עתה, עד אותה תקופה, באיך להתנהל ואיך איך לחשוב ואיך לקבוע סדר יום אמוני וחרדי. כשקמה פה איזושהי מהפכה, והמהפכה הזו קיימת, יש רשתות חברתיות, אי אפשר לסתום פעם לאף אחד, היא קיימת גם אפילו בכלי התקשורת החרדים, יש לה ביטוי ויש לה מקום, אבל עם כל זה אנחנו רואים לאיפה זה מגיע. הייתי רוצה להציע הצעה פרקטית. מפלגת העבודה עשתה מהלך מאוד יפה, או בוחריה, ואולי ערב ממשיכים לעשות מהלך נוסף, איזושהי מסיבת עיתונאים על צירוף של אישיות נוספת, אולי זו אישה גם הערב? עמוס ידלין. אז זה לא אישה הפעם, אבל גם כך, יש ייצוג נשים מכובד מאוד למפלגת העבודה. אם אתן רוצות באמת לבטות משהו, לייצר איזשהו משהו, קודם כל צריך להגד את הכוח, קודם כל צריך לייצר את הכוח. אם יש כוח, אם הוא קיים מספרית, תחברו למפלגת העבודה, כי צריך לומר את האמת. דרככן איננה דרכה של יהדות התורה וגם לא של ש"ס. מה לעשות, אנחנו חיים בחברה חרדית, ואת החברה החרדית קובעים את דרכה הרבנים, כפי שבשבט האמזונס, מנהיגי הקהילה, מנהיגי הקט, מנהיגי השבט, מנהיגים את דרך של השבט, אף אחד בנשיונל ג'אוגרפיק לא חושב לבוא לחנך אותם מחדש. הוא אפילו משיג להם משאבים בכדי להמשיך להתקיים. אז יש זן אחד של חרדים, מונה בסך הכל מיליון אנשים בעולם. והזן הנכחד הזה בחר להתנהל בדרכו על פי הוראות רבניו. תשכנעו את הרבנים אחרת, תצליחו לייצר משהו אחר. אני מסכים שהכללים בכלל הנושאים שקשורים באמת בעניין נשים, כפי שהזכירה פה אחת מקודמותיי, בעניין בית יעקב לדוגמה, ופועלה של הגברת שרה שנירר, אלו דברים שהיו חדשים לאותה תקופה והם התקבלו בסופו של דבר. אז עד הרבה, אם הדרך שלכן תתקבל ותקבל איזה שהן אישורין, כפי שהגברת עדינה בר שלום, הרבנית, סליחה, כשהקימה את המכללה, קיבלה את ברכת הדרך מאביה, מהרב אולי הכי גדול שהיה כאן בעשורים האחרונים, יצא לדרך והדרך הזו צלחה. המספרים מדברים בעד עצמן. ללא תמיכה רבנית, חבל, אבל אין לה מהלך שום סיכוי. משהו, כמו שאמרה בצדק הרבנית, הרבנים התנגדו, בגדול אפשר להגיד שהם מתנגדים, הם התנגדו לכל שלב של התקדמות נשים, וצריך להסתכל על זה, היה לנו, האמת שהיו שנים ארוכות של מאבקים של נשים בכניסה לשדה ההלכתי, בכל מיני סוגים של, החל מלימוד תורה, בזרמים אחרים של היהדות, נשים בכל זאת הצליחו להיכנס גם למקומות הרבה יותר גבוהים, אנחנו לא מדברים עליהם, אבל אפילו בזרם החרדי או בזרמים החרדים, יש כבר כרסום בבלעדיות של לימוד תורה על ידי גברים בלבד. נשים כן לומדות תורה. אני לא מדברת כבר על דברים אחרים שנשים עמדו על זכותן, כמו להתמודד עם בעיה של תקיפה מינית, פגיעה מינית מכל הסוגים, שגם זה דבר שנמצא היום גם בתוך החברה החרדית, אם כי לא באופן המספק שהיה ראוי שיהיה, אבל זה כבר קורה. ההתמודדות נמצאת, כן. לא, אני מדברת עם המאבק נגד, אני מדברת על המאבק נגד. פגיעה מינית הייתה תמיד בכל מקום, בוודאי, פגיעה מינית רווחת בכל מקום בחברה, בכל המגזרים, אין ספק. אני מדברת על המאבק נגד הדברים האלה שאפילו הרבנית עדינה, כשהיא דיברה על הלימוד של המקצועות שעוסקים בדברים האלה, על הזהירות, היא דיברה בזהירות מופלגת, אבל זה קורה. זה פשוט קורה דברים שקודם היו טאבו, והרבנים על כל צעד ושעל התנגדו להם. אני לא מצפה מהרבנים, לצערי אני אומרת את זה, אבל בהינתן שאני מכירה את מבנה הכוח ואת עמדות הרבנים, אני לא מצפה מהם לפתוח את הדלת ולהגיד ודאי, נשים בואו לייצג אותי, בואו לעמוד בראש הציבור שלי, בואו להיות מנהיגות, בואו קחו את המקום בעולם הציבורי. זה לא עובד ככה, מה לעשות? זה לא אומר שזה לא יקרה. זה ממש לא אומר שזה לא יקרה. תראה, אם יש משהו שקורה בשטח, תראה, מילא, אני אגיד את זה בזהירות ובכל הזהירות. זה שבאו נשים, זה שבשס יש נשים שעומדות על זכותן להישמע ולהיות מיוצגות,
זה עוד אפילו פחות מפתיע לעומת מה שקרה השנה עם דגל התורה, שבאו נשים ואמרו, אנחנו לא נצביע לכן. נשים חרדיות, אשכנזיות, אמרו, אנחנו לא נצביע לכן, אם אתן לא תיתנו לנו להיות מיוצגות, זה הרי קלו כל הקיצין ממש, זה לא יעלה על הדעת. ואגב, זכרו נא תמיד, חברותיי האשכנזיות, שמשה גפני, שעלה לברך אותי אחרי הנאום הראשון שלי בכנסת, הזמין אותי להיות חברה בדגל התורה. אז תמיד אתם יכולות להשתמש בזה כתקדים. עכשיו אני... עכשיו אני רוצה להגיב להצעתך, אני רוצה להגיב להצעה שלך שתצטרפנה החברות החרדיות להיות חברות במפלגת העבודה. אז א', מפלגת העבודה פתוחה לכל מי שרוצה לבוא ולהתמודד בה בפריימריז, זו מפלגה דמוקרטית, וכל אחת ואחד שעונים על קריטריונים הכי בסיסיים שכתובים בחוקה מוזמנת להתמודד. אבל, וזה כזה אבל, אני לא יכולה לצפות ואתה לא רשאי לדרוש מחברותיך החרדיות שהן תעשינה את הקפיצה הכפולה הזאת. גם תצאנה לראשונה בתולדותיהן, לעולם הציבורי, ותעמונה על זכותן להתמודד בחיים האלה ולייצג את הקהילה שלהן ואת הציבור שלהן בעולם הזה שעד היום הן מודרות ממנו, וגם תעשינה את זה בעולם שהוא לא העולם שלהן, במפלגה חילונית, במפלגה שלא באה במטרה לייצג. נכון שמפלגת העבודה היא מפלגה שרואה, היא לא מפלגה סקטוריאלית, היא כן מפלגה שרואה לנגד עיניה והוכיחה לאורך השנים שהיא רואה לנגד עיניה את טובתו של כל עם ישראל, את טובתה של כל החברה הישראלית. ובכל זאת אני לא יכולה לצפות ולך אסור בשום אופן לדרוש מאף אישה חרדית שהיא תעשה את הקפיצה הכפולה הזאת ותצטרך להתמודד התמודדות כפולה, לא רק בעולם הציבורי הכללי החיצוני, אלא גם בתוך מפלגה שאיננה, שהיא לא בשר מבשרה. הצעתך התקבלה בהתניה אחת בלבד. אני לא אדרוש לעולם אף פעם. אני לא מנסה לחנך אף אחד כפי שאת מנסה לחנך אותנו, את בני החברה החרדית. אני לא מנסה לחנך. אז אני לא אדרוש שום דבר. אני בסך הכל אציע הצעות. 100%. אז אני אגיד לך מה אני הצעתי. מעבר לזה שהייתי שותפה, א', אחת מהצעות החוק שמאפשרות לנשים להיות מנהלות, מנהלת בתי הדין הרבניים, היא הצעה שלי לשמחתי, ואני הייתי, סליחה? החוק, אז זהו, זה מה שאני רוצה להגיד. מה שאני הצעתי היא הצעת חוק שלא הספקנו להניח אותה אפילו על שולחן הכנסת, אבל חתמו עליה 33 חברות וחברי כנסת. הצעת חוק שאומרת, שינוי בחוק יסוד הכנסת, שאומרת שכל מפלגה שתרצה לרוץ לכנסת, תצטרך שיהיה לה ייצוג של לפחות 40% מכל מין. עכשיו, אני אספר לכם, חתמו עליה מתוך 33 כמה גברים, לכל אחד משני המינים. אני, בוא, תנוח דעתו של אדוני, יש למיטב ידיעתי שני מינים, מינימום 40% לכל אחד משני המינים הידועים. 17 גברים חתומים על הצעת החוק הזאת, 15 חברי כנסת גברים, וחברות הכנסת שחתומות על ההצעה הזאת, שלתדהמתי אגב חתמו בקלות, במיידיות, באופן אינטואיטיבי, ואני לא חשבתי שזה יהיה ככה, והייתה לי התלבטות עמוקה מאוד, והסיבה שלא הגשנו בסופו של דבר, לא הספקנו להגיש את ההצעה הזאת, כי נורא נורא התלבטנו, האם אנחנו צריכות לאפשר סעיף מחריג, על בסיס דת, לא עלה על דעתי, לאפשר החרגה, אבל חשבנו אולי נגיד מפלגה שתכריז על עצמה, שהיא לא מפלגה דמוקרטית, אז היא לא מחויבת לסעיף הזה. החלטנו לא ללכת על זה כמובן, ואגב, והסיבה שהחלטתי לא ללכת על זה בסופו של דבר, היא שאמרתי לחברותיי, ובאיזשהו שלב, אגב, שבסופו של דבר כן חתמו על הצעת החוק, אמרתי, אני לא רואה לעצמי, וזה אפרופו חינוך, אני לא רואה לעצמי היום זכות להגיד, אני כמחוקקת, להגיד לגברים האלה, אני לא מרשה לדכא נשים, אבל לגברים האלה אני כן מרשה לדכא נשים. זה לא יכול להיות. חייב להיות סטנדרט אחד לכולם. ודיכוי נשים כבר לא יכול לעבור במדינה דמוקרטית, נקודה. אבל אני רק אספר לכם אנקדוטה אחת על הדבר הזה. שלוש חברות הכנסת היחידות שלא חתמו על הצעת החוק הזאת, אתם יכולות לנחש מי הן? לא, ודאי שחנין חתומה על ההצעה הזאת, זה ברור. הבית היהודי. חברות הכנסת של הבית היהודי אמרו לי, אנחנו לא יכולות לעשות את זה לחרדים. אמרתי להן, תסתכלו עליכן. אתן עצמכן נשים דתיות מעונות יום.
נשים, בית היהודי חתום על זה, לא מפלגת העבודה. נשים דתיות שבדיוק אתן אלה שהצלחתן לנפץ את תקרת הזכוכית הזאת, השלב הזה. אתן רואות, וזה כבר היה בשלב שכבר נשמעו הקולות, גם מיהדות התורה, וגם בקהל של ש"ס, וגם רות קוליאן כבר הגיש את הבג"ץ. אתן רואות את הקריאה מהשטח של נשים חרדיות שמבקשות ודורשות לקבל ייצוג, ואף אחת מהן לא הייתה מוכנה לחתום על החוק. נקודה למחשבה. בבקשה, כן. נקודה למחשבה, אם כבר אנחנו מדברים כל הזמן על הכנסת, שגם בתנועה האסלאמית עוד לא ראינו נשים מיוצגות, ואני מניחה שיש שם את אותם מחסומים. אני חייבת להגיד שהדבר הכי קשה ששמעתי פה היום, והוא ראוי למחשבה ולתשומת לב, אני חושבת שאם יש משהו שיכול לקרות ומיד, זאת האמירה, אני מנסה להיזכר מי אמרה את זה, שחברי הכנסת החרדים לא מתייצבים בדיונים שעוסקים בזכויות נשים. עליזה לביא אמרה את זה. היא אמרה את זה בצורה עוד יותר כואבת, היא אומרת, הם לא דואגים לאימא שלהם. אבל גם אסתי שושן כנראה אמרה את זה. אני חושבת שבמסגרת התהליך הזה שאנחנו מדברות עליו, אני חושבת שבתור התחלה צריך לראות ולוודא שחברי הכנסת שנבחרים היום ויבחרו היום יתחילו לתת את דעתם גם לזכויות הנשים בחברה שלהם. הן במפלגות החרדיות, הן, אני כמובן אומרת את זה כי אני חייבת להרחיב את היריעה, הן בתנועה האסלאמית עם תיכנס בלי ייצוג נשי לכנסת. לא יכול להיות שלא יהיה ייצוג. מה? אנחנו אומרות את זה כל הזמן. גם החברה החילונית עוד יש לה דרך ארוכה לעשות כדי לתת ייצוג מלא. לא, אני חייבת להגיד, אני מסתייגת מהאמירות האלה של לתת ולשריין וכן הלאה. מכיוון שאני חושבת שנשים בחברה החילונית כבר מזמן היו צריכות שהדברים האלה יתרחשו באופן הטבעי. באופן הכי טבעי. 100%. אבל מאחר וגם החברה החילונית בפיגור. זאת אומרת, העניין הזה של הייצוג נשים זה עניין של סימפטום. הנשים החרדיות ברוב החיים שלהם נשים שקופות, נשים שפופות. נשים שקולן... לא, לא, לא. אף אישה חרדית לא מתסכים. סליחה, יש הרבה, יש... לא, אבל זה לא, אבל אתם לא הבנתם את הנקודה שלי, סליחה. אני באה לומר שהייצוג הנפשי, הייצוג הנשי בכנסת זה בעצם סימפטום לכך שהאישה החרדית שקופה. אני יכולה להביא דוגמאות. יש אלפי סייעות שעובדות בעמותות שזכויותיהן נרמסות, שמפוטרות. אבל סליחה, זו דעתי, אני מבקשת להשמיע אותה. כן, רגע, בואו נעשה סדר, סליחה. אני רק רוצה לעשות קצת סדר. קודם כל אנחנו ניתן כמה דקות לשאלות. שאלות, לא נאומים, שאלות ספציפיות, אם מישהי רוצה להפנות שאלה מסוימת. אנחנו בעצם מדברים על אוכלוסייה שהסיכוי גדול, כמו שאתה אמרת, וזה לא סוד, שלא יקבלו את זה, זאת תהיה פגיעה בעצם בזכות הדמוקרטית שלהם. מה גם שזה יהיה מדרון חלקלק, למשל ייצוג הולם לבעלי מוגבלויות. ואז אנחנו ניכנס לאיזושהי בעייתיות, ואני שואלת, ומתכתבת את זה עם מה שדיברה המנכ"לית משרד המשפטים, למה לא להעדיף את הגישה למשל של אפשרות להעדפה מתקנת או איזושהי עדיפות כזו או אחר בכל מיני תפקידים, ואז באופן טבעי, כשנראה את הנשים, הן תיכנסנה או לא בהתאם להחלטת המפלגה עצמה. מי את מפנה את השאלה? לחברת כנסת מרב מיכאל. בבקשה. ראית את מה שקרה במפלגת העבודה בפריימריז האחרונים? בדיוק לזה התכוונתי. את יודעת בזכות מה זה קרה? בזכות זה, לא בפעם הקודמת, לפחות 5 קדנציות האחרונות יש הבטחת ייצוג לנשים במקום 5, במקום 10, במקום 14, במקום 19, 2 בכל הסוגיה. זה אומר שאני בפעם הקודמת נבחרתי למקום השמיני, ובזכות הבטחת הייצוג
שובצתי במקום החמישי, וכן הלאה אלה שהיו אחריי. וסתיו לא הייתה נכנסת בלי שריון. סתיו הייתה נכנסת, וכן, מיכל בירן לא הייתה נכנסת בלי שריון, לא חשוב, אבל לא היו נכנסות ארבע. בלי הבטחת הייצוג לא היו נכנסות בפעם הקודמת ארבע חברות כנסת. וכן הלאה, זאת אומרת, גם יולי תמיר, גם יעל דיין, גם חברות כנסת באמת מהמובילות, החשובות, אלה שתרמו לנו, נשים ישראליות, תרמו לנו זכויות מוחשיות, לא היו נכנסות לכנסת בלי הבטחת הייצוג. בלי שהיו משבצות מובטחות לנשים, והן היו מושמות שם, למרות שהן קיבלו פחות קולות, והן קיבלו פחות קולות כי גברים לא רגילים לבחור בנשים, כי גברים לא רוצים לבחור בנשים, לא משנה. כי נשים לא רגילות לבחור בנשים. זה לא זאת בלבד, אנחנו צריכות לעשות סוויץ' בראש ולהבין שההבטחות הייצוג והייצוג המינימלי שהוא בחקיקה, לא זאת בלבד שהוא לא נוגד את הדמוקרטיה, אלא הוא שמיישם את הדמוקרטיה. עכשיו, אי אפשר להשוות בעיניי אף אחד מהמגזרים האחרים לנשים, שהם 52% מהאוכלוסייה, שאנחנו צריכות לזכור, אנחנו כולנו נולדנו לעידן שיש בו שוויון פורמלי כבר נתון, אבל השוויון הפורמלי הזה הוא חדש, הוא שביר, והוא לא ממומש אם אנחנו לא עובדות בשביל לממש אותו. ואחת הדרכים לעשות את זה היא חקיקה של הבטחת ייצוג. אין מה לעשות. בבקשה, רות, כן. שכשברגע האמת שיש לה בעיות, או כשלא מכניסים את הילדים שלה למוסד לימודים, או כשלא, אני למרות שזה שוורץ, אבל אני מניחה שאתה יודע על איזה נשים אני מדברת. מה היא אמורה לעשות? מה אותה אגונה, מה אותה אישה חד-הורית, שבאמת, ששנינו יודעים עד כמה אישה חד-הורית היא במגזר, זה דבר שהוא היום ונורא. מה אמורה לעשות אישה שבעלה מכה אותה? יש נשים מוכות במגזר החרדי. מה אמורה לעשות אישה שאין להם אוכל בבית, אין להם בעלה עבודה, והיא ניגשת רוב המשרות הטובות, או רוב המשרות בכלל, תמיד מובילי הדעה שלי ושלך יעדיפו לקרב את האנשים שקרובים לליבם. זה יש, זה קורה. מה אותה אישה צריכה לעשות שהיא מבקשת שישמעו את הקול שלה? מה צריכה לעשות, וזו הדוגמה האחרונה, אישה שיש לה דיון בבית הדין הרבני, שהיא באה ומבקשת עזרה, והיא אישה מוכה. היא במקלט לנשים מוכות, ואז היא שומעת מהרווחה שחבר כנסת משס התקשר והורה לדיינים, והוא אמר לעובדת הסוציאלית שהוא הורה אישית לדיינים להעביר את הילדים לאבא, שזה אבא שהוא מכה, וככה הוא גם עשה. איך אישה אמורה באמת לדאוג, אני לא אגיד לאינטרסים שלה, אבל לדאוג טיפה לכבוד של המשפחה שלה. אנחנו מדברים פה על הנושא המרכזי של היום, זה עניין ייצוג הנשים בכנסת, כן או לא, עניין של העצמת נשים או לא, יש המון תחלואים, יש המון בעיות בחברה החרדית ובחברה הכללית, אני לא כאן בשביל למצוא להם פתרונות, אינני יכול, הייתי שמח מאוד לעזור לך אם הייתי יכול. זה שצבת היום רשימה לכנסת, בעיניי זה מהלך מצוין, ואני שמח על כך, את יודעת למה? כי זאת תהיה ההוכחה על מה אנחנו מדברים, על כמה מספרים מדובר. זאת תהיה ההוכחה האם הדרך הזו שבה אתם מנסות לפעול כעת, היא הדרך הנכונה בכדי לסייע לעצמה נשית. לצערי, אני נאלץ להיות פסימי. אני עורכת דין שיריאל מקדימון, אני חברת הנהלה בשדולת הנשים, והיה לי מאוד חשוב להתייחס לדברים שאמרת גם מקודם וגם עכשיו, בנושא של הפרקטיקה. אתה אומר, בפרקטיקה זה המצב, זה המספרים, אין לכם סיכוי, אז זהו. עכשיו, אני דווקא אומרת ההפך, כך בדיוק אנחנו פורצות דרך, לשנות את הפרקטיקה. זה שיש פרקטיקה מסוימת, זה לא אומר שזה הפרקטיקה הרצויה. כך בדיוק אנחנו צריכות להוביל לשינוי חברתי, במקום שיש בו אפליה נוראית. המקום שלנו זה לשנות, שלא תהיה אפליה, בדיוק שנשים ייכנסו. ולכן התשובה שלך שזו הפרקטיקה, מה לעשות? אוקיי, אז נלך, אז לא נלחם? בוודאי שכן. זאת אומרת, זו הדרך היחידה לשנות. זה שזו הפרקטיקה, זה לא אומר שזה המצב הרצוי, להפך. תודה. והשאלה, כן. שמי רמי צברי, אני עורך דין, אזרח במדינת ישראל. והשאלה היא מופנית לרבנית עדינה בר שלום. וזה גם יהיה אחרי זה דברי הסיכום של הכנס. יפה. קודם כל, אני מאוד תומך בגישה הזו של
נשים חרדיות שהשתלבו בכנסת ישראל במפלגות החרדיות וביתר המפלגות, זה א' ב'. אבל שמעתי דבריה של הרבנית ושמחתי על הדברים שנאמרו, אלא מה, התחושה שלי לאור מה שכולנו שמענו וכולנו עקבנו אחר הרבנית עדינה בר שלום, אנחנו הבנו שהנה פריצת הדרך כבר מגיעה דווקא בעידן הזה, והחמצנו אותה. ואני אבהיר את השאלה שלי. אנחנו ידענו שהגברת עדינה בר שלום חוזרה להיות חברת כנסת מטעם אחת המפלגות. אני סבור שגם במפלגה חרדית היה לך מקום, ואני חושב שאת רבנית יותר מהם. אבל אני מתפלא ומצפה לשמוע למה לא המשכת. כן, לא רק מפלגה אחת ביקשה ממני, ואת האמת התלבטתי. לרגעים מסוימים כמעט והלכתי. כמעט הפכתי להיות חברת כנסת. גם בשני המפלגות הגדולות. זה עבודה. וגם הליכוד, זה מוזר, משום שהדעות שלי ידועות, ואני התפלאתי כשמשני עברי המפה, ובכל זאת הזמינו אותי. אבל, לא, זה לא עניין האטרקטיבי פה. העניין הוא שכשאנחנו מדברות, ואנחנו פונות אל ההיגיון, ואנחנו מוצאות נתיבים ללב האנשים, אז אנחנו מוכנות או חושבות שהנה נפתחת לנו איזושהי דלת ואנחנו יכולות לעבור בעדה. אבל הדלת הזו נשארת סגורה לכל האחרות. האם זאת המטרה בעצם? שרק אני אהיה שם? מה עם כל האחרות? האם אני פתחתי דלת בזה שאני נבחרתי לחברת כנסת מטעם העבודה? יש ספק כאן למישהו, לא, זה לא תקדים, מפני שזה לא במפלגה חרדית. זה היה מזיק למאבק הזה, אני לא אוהבת לקרוא לזה מאבק, שמעתי את זה כמה פעמים הערב והרגשתי, אוקיי, זו מילה הרבה יותר טובה. מפני שגם לפתיחה של האקדמיה, לרגע לא קראתי לזה מאבק, קראתי לזה תהליך, התפתחות, דרך, והדרך הזו, על אף שהיא לא בקונצנזוס עדיין, היא באיזשהו מקום מאפשרת לכל מי שיש לו רצון וכוח להשתלב בה. אין היום רב שאומר אף לא לאחד, אל תלך ללמוד באקדמיה. אין היום רבנים כאלה. רוב הרבנים, אני אסתכן ואומר 99% מהרבנים שלנו, אם מישהו בא לשאול אותם, אני רוצה ללכת ללמוד, 99% מהרבנים אומרים, ברוך תהיה, שיהיה לך בהצלחה. זה אומר הרבה, נכון שבעיתונים עדיין כתובים דברים שהם נוגדים לדרך הזו, נכון שבסמינרים עדיין נלחמים על כל בת ובת, מה הפלא, מרוויחים מכל בת כזו הון תועפות בסמינרים, למה שהם יוותרו בקלות? אז נכון, יש בזה עסקים, וכמו כל בעל עסק, הוא צריך להילחם על העסק שלו. יש בעל עסק שלא נלחם על העסק שלו? אבל המפלגות החרדיות עוברות להם רגע, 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 אני לא רואה שהמפלגות החרדיות נאבקות באקדמיה. להפך, היום גם בוועדת החינוך בכנסת, בקדנציה האחרונה, היו ישיבות שכינסו אותם דווקא חברי הכנסת החרדים. וזה פלא פלאות עבר בשלום ובהצלחה. אז אני יותר אופטימית מכל אלה שיושבים כאן. אני מאמינה בתהליכים. אני מאמינה לא במאבקים. אני לא מאמינה בעצם במאבקים. מפני שאם אנחנו נאבקים, אנחנו יוצאות וידינו על התחתונה. מפני שהמאבק הזה הוא לא רק של נשים. כדי שאנחנו נהיה בכנסת, גם הגברים שלנו ירוויחו מזה. ואני רוצה לומר ולחזק כל אישה ואישה, לא להצטרף למאבק, להצטרף לתהליך ולהיות ביחד. ואני קוראת גם לגברים שלנו. הגברים שלנו רק ירוויחו מזה שנשים דעתניות טובות, שיש להם את הראייה המרחבית, כמו שרה, רבקה, כמו אמותינו הקדושות, שיעמדו להם לעזרה, להם, לגברים. אנחנו נוצרנו יחד, זכר ונקבה ברא אותנו הקדוש ברוך הוא, כדי שאנחנו נסייע אחד לשני. וכמו שהפרחנו את עולם התורה, אני לא אתן את הקרדיט רק לגברים,
בלעדינו הם לא היו יכולים, וכל אישה וכל גבר מכיר בזה, ואנחנו נוכל להתקדם הלאה, והתהליך הזה יעבור בשלום ברגע שאנחנו לא נקרא לו מאבק, ברגע שאנחנו נשלב ידיים, ברגע שאני אהיה, ואני קוראת לכל אישה שמעוניינת לסייע לנו להעלות נושאים לסדר היום במועצת הנשים שלנו, לסייע לנו להביא נושאים ששנויים במחלוקת, להביא נושאים קשים לשולחן שלנו כדי שאנחנו נוכל לקדם אותם, אם בחקיקה ואם בדעת תורה, חד וחלק. הדיינים שומעים לכל ההיגיון, אף אחד שלא יש לה את עצמו שלו. היום רבנים נאבקים כדי להתיר נשים מהגינותן, בשעה שאבא שלי בעבר היה הלוחם היחידי בעד העניין הזה. אז של אף אחד לא ישלה את עצמו, זו מצווה להתיר אישה מהגינותה. ואם אנחנו מביאים את הסיפור כמו שהוא אמיתי, בלי פוליטיקה, בלי עניינים, אנחנו נהיה בסוף כן בפוליטיקה. שיהיה לנו בהצלחה. הכנסת מרב מיכאלי, לאמי פלמור, למשתתפים שלנו, וערב טוב לכולם.